אז השעה היא 6:00, ואנחנו עולים לעוד ערב של הרצאות במסגרת הפרויקט עולם אחר בזום. עולם אחר היא חברת תיירות משפחתית, קוראים לי עינת כרמל גמזו, ואני בעצם הצטרפתי לחברה בתחילת משבר קורונה, כשהחלטנו שבעצם למרות שסגרו את השמיים, אנחנו כן מקיימים פעילות כלשהי, והיא בעצם הפעילות הזו בזום. אנחנו, אני כבר אומרת את זה כמה פעמים, אבל אני לא מאמינה שאנחנו בעצם עברנו את ההרצאה ה-50, לדעתי אנחנו ביום ב-53, נכון משה? ההרצאה ה-53 שלנו, וזה פשוט מדהים שזה ככה, והמשכנו עם זה ולא עצרנו, וכיף שאתם ככה תומכים ומגיעים, וזה באמת מפעל שצומח. אנחנו בשבוע שעבר גם גדלנו את החדר שלנו, והיה לנו הרצאה באמת של משה גם כן, עם קרוב ל-600 אנשים, שזה ממש ממש מדהים בכל קנה מידה. אז מה שאני רוצה לספר לכם הערב, בדרך כלל שלמה כרמל עולה אחריי, וככה מספר, שלמה כרמל מייסד עולם אחר עולה ומספר קצת עדכונים מהחברה. היום הוא לא הצליח להגיע בתחילת הפגישה, והוא יגיע בהמשך, אז יכול להיות שהוא ידבר בסיום הפגישה. כרגע אני רוצה רק לעדכן אתכם בדברים ככה שהוא מסר לי למסור לכם, אז קודם כל, כמו שאתם יודעים, אנחנו יוצא את טיול שלנו בחנוכה לרואנדה, הטיסה יוצאת ב-10/12, לשמונה ימים ברואנדה. הצוות שלנו שהיה שם בטיול הכנה חזר, ובאמת הכין טיול מדהים. ובעצם לטיול הזה אנחנו ממש בישורת האחרונה, יש טיסה ישירה של חברת אל על, שהיא תהיה למעשה הטיסה הישראלית הראשונה שתנחת בקיגאלי בירת רואנדה, ורק 120 אנשים הצטרפו אלינו לטיסה הזו, כרגע הטיסה ממש מתמלה, ונשארו 12 מקומות אחרונים על הטיסה הזו, אני בדיוק לפני הפגישה ביררתי את הנושא הזה, אז מי שמרגיש שזה הזמן שלו להגיע איתנו לרואנדה, אז זאת הזדמנות באמת נהדרת, וזה באמת יעד מדהים. כמי שליבטה את הטיול הווירטואלי, אני יכולה להגיד שממש התאהבתי, ואפילו יש מצב שאני מצטרף לטיסה הזאת. אז זו רואנדה. זהו, אז בעיקרון, מבחינה טכנית, בהרצאה כולם מושתקים, אני מבקשת לכבות את הווידאו. בסיום ההרצאה יהיה לנו שלב שאלות תשובות, ובעצם לאורך כל ההרצאה אתם יכולים לכתוב בצ'אט, אני אוספת את השאלות, ובסיום אנחנו נתכנס עם משה, פרופסור משה אגמי, שייתן לנו היום את ההרצאה שלו, באמת יש הרצאות מצוינות, אתם מי שכבר איתנו בטח יודע, ובעצם נעשה איתו את השאלות תשובות בסיום ההרצאה. אז אני מאחלת לכולנו ערב מהנה, ואני בטוחה שתהיה הרצאה מרתקת, אז משה, פרופסור משה אגמי, בבקשה, תודה רבה שאתה כאן, מחולק איתנו את הידע הרב שלך. תודה עינת על הפעלולים הטכניים וכל הדברים האחרים שאת עושה כדי לאפשר לנו להתחבר לכל כך הרבה אנשים. את אמרת 600 אנשים, אבל יש עוד כמעט אותו מספר גם בפייסבוק. אז נכון שנתתי הרצאות ל1,000 אנשים בכל מיני אולמות גדולים, וזה כיף לה שאתה עומד מול הקהל, אבל אני עוצם את עיניי, ומסתכל למעלה וחושב, כאילו שאני רואה את כולכם, כאילו שאני לא מדבר למחשב, כאילו שאני מדבר גם אליכם. במיוחד עינת ששמה את התמונה החייכנית שלה, גם כשהיא לא מדברת בפועל, רואים את התמונה החייכנית, אז יש לאיפה לכוון את ההרצאה. אז כמו שאתם יודעים, היום זה באמת ההרצאה התשיעית שלי, בפורום הזה, וגם כאן אני באמת מפנה אתכם לטיולים האלה, במיוחד במזרח הרחוק הרוסי, שאתם יכולים להיכנס אליהם. דיברנו על אוחוצק, דיברנו על קמצ'טקה, היום אנחנו מדברים על ורנגל, יש ממש את הטיולים האלה שאני מדבר עליהם, והיתרון הגדול שאם תיכנסו במייל שאני שולח למטיילי לתוך הטיול הזה, אתם תוכלו לקבל המון אינפורמציה על הטיול הזה, תמונות מהטיול, תגובות של אנשים על הטיול, מפות על הטיול וכן הלאה וכן הלאה. דבר נוסף שכבר אלה שמחוברים אליי יודעים, שלמרות שהייתי בלחץ של זמנים, ישבתי הרבה הרבה שעות כדי לשלוח לכם אתמול 25 סרטונים על קמצ'טקה שצילמתי בשש הפעמים שהייתי שם,
ולמרות שבהרצאה הראיתי 8 או משהו כזה, מצאתי לנכון, אם אני כבר עושה כזה מאמץ ושולח לכם סרטונים, כדי שתוכלו לראות אותם במסך גדול בטלוויזיה, גם את ההרצאה, כי את השקופיות אם רואים לא בפלאפון, אלא באמת רואים במסך גדול של מחשב או של טלוויזיה, יש לזה אפקט נוסף. אז כמו שאתם רואים גם, הראיתי לכם הרבה פעמים את המודעה הזאת של סדרה של 22 הרצאות שעשיתי לפני 3 שנים עם ראות קשרי תרבות ועיריית כפר סבא בבית התרבות בכפר סבא. אז רואים שנתתי כאן אוחוץ, קמצ'טקה, ורנגל, צ'ילה ארגנטינה שאני נותן בעוד שבועיים, אנטרטיקה ששמעתם, גרינלנד שאולי ניתן, פפואה שמעתם. אז מה אני רוצה להגיד בזה? זה שיש לי הרצאה שנתתי לפני שלוש שנים, זה לא אותה הרצאה שאני נותן לכם. ישבתי, אני מין טיפוס כזה, שאפילו שאני אהיה 20 פעם במקום מסוים, ובפעם ה-21, אם אני חושב שיש דברים שאני, אם אני לא מכניס אותם להרצאה, אז כל ההרצאה כמעט לא שווה, זה טיפוס כזה, סריטה כזאת. אז אתה רואה, פרפקציוניזם, אתה רוצה שזה יהיה הכי טוב והכי מרשים והכי מרתק. אז אני יושב בין, למרות שההרצאות האלה כביכול, אנשים ששמעו אותם, הם מתקשרים אליי ואומרים לי, תשמע, זה משהו אחר ממה ששמענו לפני 3 שנים. אז עוד מעט אתם תוכלו לשפוט את התפשיל או תקדיח שהכנתי לכם גם להרצאה הזאת, מ3 טיולים חדשים שעשיתי בקיץ 2019, בדיוק לפני שנה. מה היה לנו בסדרה הזאת, גבירותיי ורבותיי? התחלנו כאן באוקיידו, האי הצפוני ביותר של יפן, המשכנו לים אוחוצק, אפילו כולכם כבר יודעים להגות את השם הנהדר הזה, דיברנו על נפלאותיו, הנה האי הגדול הזה סחלין, זו הייתה ההרצאה השנייה בסדרה הזאת של המזרח הרחוק הרוסי ויפן, אחר כך בפעם הקודמת, לפני שבוע בדיוק, אנחנו יצאנו מכאן לאורך החופים והפיורדים האלה של קמצ'טקה, אפילו קפצנו כאן לאיי קומנדר, שהם המשך של האיים האלורטים, והגענו עד לאנדיר, בים ברינג. והיום אנחנו מתחילים, מסכמים את הסדרה הזאת של 4 הרצאות, אנחנו מתחילים מכאן, נכנסים פה לכל הפיורדים, קמצ'טקה בערך מסתיימת כאן, וכל החלק הזה נקרא צ'וקוטקה, זה חצי האי צ'וקוטקה, אני נותן לכם להתאמן, להגיד, כמו שהרוסים אומרים, צ'וקוטקה. אז זאת הצ'וקוטקה הזאת, והצ'וקוטקה הזאת, כמו שאתם תראו, היא במרחק של 89 קילומטר מאלסקה. זה כל כך מיוחד, אנחנו עוד נדבר ונדבר, אבל המטרה הראשית של הטיול, של ההרצאה שלנו היום, זה להגיע לנקודה הזאת הקטנה על פני כדור הארץ, האי ורנגל, שמרוחק רק 140 קילומטר מסיביר, מהחוף הסיבירי, וממוקם פה. את עיקר ההרצאה אני אקדיש לו, ויש לי גם כמה הפתעות לקראת סוף ההרצאה, שאני רוצה לחלוק אותם איתכם. אני הייתי ב3 כנסים בינלאומיים מאוד מעניינים בקיימברידג' באנגליה, ויש שם המוזיאון הארקטי על שם סקוט, אותו סקוט שהראיתי לכם בהרצאה שלי על אנטרטיקה, את הבקתה שממנה יצא, כבש את הקוטב 5 שבועות אחרי אמונסן לצערו הרב, אבל הם היו במרחק של 18 קילומטר ממקום שיכול היה להציל אותם עם אוכל, אבל הם גבעו. אז על שם אותו סקוט שהוא נחשב באנגליה לגיבור, אקספלורר, מגלי ארצות, גיבור הזה שם הזה, ושם צילמתי את התמונה הזאת, את הצילום הזה שמופיע במוזיאון הזה, שבו אתם רואים מבט על כדור הארץ, לא כמו שאנחנו תמיד רגילים לראות, אלא מבט על הקוטב הצפוני. אנחנו רואים שכל הקוטב הצפוני למעשה הוא לא יבשה כמו במקרה של אנטרטיקה, אלא ממש ים קפוא, קרח קפוא בים. אתם זוכרים את ההרצאה שנתתי פה על שפיצברגן, ההרצאה השנייה שנתתי, זה נראה לפני שנים ביולי, אבל אז דיברנו על שפיצברגן וגם דיברנו על האפקט הזה. אז היום אנחנו לא מדברים על שפיצברגן, אנחנו מדברים על האי הקטן הזה, ורנגל. צריכים לעבור 8 ממוסקבה שתשים 8 שעות, כדי להגיע לאנדיר, עוברים 8 אזורי זמן. תראו, רוסיה היא כמעט חצי
מההיקף של כדור הארץ באזור הזה, זה עם 17, יותר מ-17 מיליון קילומטר מרובע, הארץ הכי גדולה בעולם, למרות שהורידו לה את כל, את כל הארצות הנלוות האחרות, אני מקווה שלא יהיה תהליך שהיא תנסה לספח אותה מחדש, אבל זה סיפור אחר. ובקרח הזה הסברתי לכם שהמעבר מכאן, מהאוקיינוס האטלנטי, לכיוון האוקיינוס השקט, שחוצים את סיביר מצפון, לא היה אפשרי, כי גם במשך הקיץ, ברוב המקומות האלה, הקרח הזה לא נמס, אבל היום זה הקרח שהולך ונסוג בגלל ההתחממות הגלובלית שדיברנו עליה, הקרח הזה הולך ונמס, ואחד הטיולים שאני הולך לעשות, זה טיול באמת שיוצא מכאן, ממורמונסק, ועושה את כל הדרך במשך חודש שלם כדי להגיע להנדיר בשנה הבאה. אני יודע שאתם מחזיקים אצבעות ומתפללים שאני אזכה לעשות את זה, ואם תעשו את זה, אני מבטיח לכם שאני אתן לכם הרצאה על ה, גם על המסלול הזה. אז בואו נמשיך. מתוך אחד הספרים בספינה, אתם יכולים לראות, צילמתי את הקוטב הצפוני, אתם רואים כאן את חוג הקוטב, 66.5 מעלות, אתם רואים כאן כמובן את גרינלנד, את איסלנד, את, את האזור הזה של, של סיביר, רואים כאן את קמצ'טקה, כאן רואים את צ'וקוטקה, כן, הנה אתם רואים את ה... יש 68 מחוזות ברוסיה, אז אחד מהם זה קמצ'טקה, אחד מהם זה צ'וקוטקה, תראו כמה צ'וקוטקה קרובה לאלסקה, ואתם רואים כאן את, ה, את, ה, את המבנה הזה המעגלי, של האזור של הקוטב הצפוני, איזה ארצות נמצאות מסביבו. אני לא יכול, אני אראה לכם היום הרבה פרחים, אני אחד המקומות המדהימים, גם מבחינה של פרחים באזור הארקטי, זה האי הקטן הזה, ורנגל, אז אני לא יכול שלא לתת לכם איזשהו נקודת מבט רחבה על הצמחייה שישנה שם. מה אתם יכולים פה לראות? תראו למשל, תראו כאן, דיברנו על סחלין, דיברנו על אוקיידו, אין פה את הצמחייה של אוקיידו, אבל תראו בקמצ'טקה, פה יש יערות, אני ראיתי לכם יערות בקמצ'טקה. לעומת זה, אמרנו שיש שני רכסים בחצי האי, אז בפסגות של הרכסים האלה, עם ה-300 הרי געש, כמובן זה טונדרה. גם בקו המשווה, כשיש לך הר גבוה כמו הר קניה או קילימנג'רו, בגובה של 4,000 מטר יש טונדרה ולא עצים בכלל. אבל אנחנו ממשיכים לכאן, לכל אורכה של קמצ'טקה, מגיעים צ'וקוטקה, כולה טונדרה, אין פה עצים בכלל, וכמובן גם לא בוורנגל. אז זה היום הטיול שאנחנו נתמקד עליו ברשותכם, הנדיר נמצאת פה, הנדיר למעשה היא הבירה של צ'וקוטקה, הגבול בין קמצ'טקה לבין צ'וקוטקה בערך עובר כאן, וכל זה זה צ'וקוטקה, וכאן המיצרי ברינג, אמרנו כ-89 קילומטר רוחבם, אתה ביום יפה יכול לעמוד כאן ולראות את אלסקה, הגבול אבל עובר פה בין שני איים שאנחנו נדבר עליהם ונראה אותם מקרוב. מצפון לים ברינג, מצפון למיצרי ברינג נמצא ים צ'וקצ'י, על שם הצ'וקצ'ים שאנחנו נדבר עליהם וראיתם אותם, ומדרום נמצא ים ברינג, קרוב מאוד, הולך ומתקרב לאיים האלואטים, ששניים מהם, את איי קומנדר, שנמצאים בתחום של רוסיה, ראינו בהרצאה הקודמת. למה אני גם מראה לכם את ההרצאה הזאת? כדי שתראו כמה שהים הזה של צ'וקצ'י וברינג כל כך רדוד, בניגוד לעומקים של אלפי מטרים כאן, שהפלטה של האוקיינוס השקט נכנסת מתחת הפלטה הזאת ומרימה אותה וגורמת לכל החגורה, לחלק מחגורת האש הזאת, כאן אנחנו מדברים על אזור לא געשי. אז בניגוד ליפן ואוקיידו הגעשיים מאוד, ובניגוד ל... לאוחוצק שלא היה געשי, התרחקנו מחגורת האש, חזרנו לקמצ'טקה עם חגורת אש בסיעה, אחד המקומות הפעילים ביותר על פני כדור הארץ, והיום אנחנו שוב חוזרים למקום כמו אוחוצק, שאין בו פעילות געשית ואין בו את הבעיה הזאת שאנחנו כל כך ראינו ודיברנו עליה בחלקים הקודמים. בטיול הזה, כמו שאתם רואים, אנחנו יוצאים, הבירה של הנדיר, יש בה כ-15 אלף בני אדם, זאת הבירה
של, זאת הבירה של צ'וקוטקה, לכאן מגיעים אחרי שטסים ממוסקבה במשך כ-8 שעות ועוברים מעולם לעולם, 8 שעות ו-8 אזורי זמן, כמו שאמרנו, היא נמצאת בפתח של נהר עצום שנשפך פה, ועם אונייה אי אפשר להגיע פנימה בגלל הגאות והשפל. דיברנו פעם על גאות ושפל, פעמיים בכל 24 שעות, פעמיים גאות ופעמיים שפל. האוניות יכולות להיכנס למפרץ הכי גדול של צ'וקוטקה, לנמל הכי גדול של צ'וקוטקה, רק בזמן של גאות. אז תתארו לעצמכם שאנחנו יוצאים מהיעד הזה, כל הנהר פה מלא עם לוויתנים וכלבי ים, בדיוק התקופה של הסלמונים שעולים במעלה הנהרות, הם בדיוק כמו שאתה מגיע לנהר, כמו שאתה מגיע לאונייה, כבר משם אתה רואה את המראות הבלתי נשכחים האלה, ככה אין רגע דל כמו שאומרים. הספינה יוצאת מכאן ונוסעת לכל המקומות האלה שאתם רואים כאן, לכל האיים, לכל הפיורדים האלה, נכנסים לכל המקומות בסופו של דבר במטרה להגיע לברנגל. מהמסע שנתנו לאנשים, שמתי גם את הרשימה של המקומות שביקרנו בהם, כדי שזה יקל עליכם, גם בסרטונים שלי שאני כותב כיף דזנייב, ואתם יודעים איפה הוא נמצא, ותראו איך גם כותבים אותו אם אתם רוצים למצוא על המקומות האלה יותר בוויקיפדיה, כמובן שכולנו מתבשמים ממנה. אז זה המסלול, רבותיי, יוצאים מהנדיר, נכנסים לפה, בטיול הזה לא נכנסו לפה, נכנסים לפה, עושים את כל המסלולים האלה, ונשארים פה איזה 7 ימים באיים האלה של ורנגל והרלד, עוד מעט תראו. אז זאת הנדיר, הבירה הזאת של צ'וקוטקה, כמו שאמרנו, מאוד, עיירה קטנה, נחמדה, אבל הבסיס של כל המחוז הזה של צ'וקוטקה. אני עשיתי 6 פעמים את המסלול הזה לברנגל, אבל 3 פעמים ראשונות עשיתי באונייה האהובה עליי. אם אתם רואים כרגע, מכיוון שאנחנו בהרצאה התשיעית, ועוד מעט אנחנו סוגרים את ההרצאה הרביעית, בחרתי יערה, סדרה לי את האונייה הראשונה שראיתי בהרצאה הראשונה שלי מגלאפגוס, אבל אני עוד אחליף, אחרי שנסיים את ההרצאה הזאת לאונייה האהובה הזאת עליי, שאני הייתי בה, כמו שאמרתי לכם, 22 טיולי שייט, ומכאן 3 פעמים עשיתי, למה אני מספר לכם? תכף תבינו גם כן. אז 3 הפעמים שעשיתי עם האונייה הזאת, הנה אתם רואים, באונייה הזאת שיש בה 48, יש רק 4 מדריכים שאני אחד מהם, כן, אתם כתובים המדריכים וכן הלאה. אבל בשנה שעברה, מיולי עד אמצע אוגוסט, אני הייתי 3 פעמים במסלול הזה עם שוברת קרח. קפטן חלבניקוב היא נקראת, איזה מפלצת אדירה, 10 קומות. פה אתם רואים, עם הקומה של הקפטן, אנחנו 10 קומות, יש קומות כאן בתוך האונייה, זה משהו שמגיע גם לקוטב הצפוני, כן, חיה אדירה שפעם ראשונה נסעתי עליה, ועשיתי את 3 מסעות. אז תגידו, מה יכולתי לעשות? להראות לכם רק את 3 המסעות הראשונים שלי, בלי המסעות שעשיתי ב3 פעמים עם האונייה הזאת, זה לא ייתכן. אז לכן טרחתי הרבה מאוד, כדי להראות לכם גם את 3 המסעות האחרונים האלה שעשיתי ממש בקיץ הקודם. כמובן שבאונייה הזאת יש לא 50 אנשים אלא 110 אנשים, אז במקרה הזה יש גם יותר מדריכים. אתם רואים פה אותי כאן עם המעיל האדום, אחד מהמדריכים שבלוח המודעות של המדריך הזה. אני עומד למעלה בקומה השתשיעית, יש מעלית גם באונייה הזאת, כן? יש מעלית, ותראו, כל הקרח הימי נראה באופק. עכשיו, אני כל כך מבקש, כל כך מפציר בכם, שאתם תקראו את המאמר הזה שיערה, יערה, יערה, ואני כתבנו בטבע הדברים, ובעברית, חילקנו אותו לשני חלקים, לחלק א' שאתם רואים כאן, ולחלק ב' שאתם רואים כאן, ומה אני אגיד לכם, אתה תמיד,
אתה תמיד גאה בילדים, כן? אתם רואים כמה שאני גאה. היינו ב-2015, אוסנת, אני ויערה, הייתה איתנו לפני שהתגייסה, ותקראו את המאמר הזה ותבינו שהיא באמת מכניסה את האבא שלה בכיס הקטן בכל הנושא הזה של הכתיבה, כל לחת, עם התיאורית, גם היא כתבה 500 שירים, אז היא גם קצת משוררת, יש אפילו שיר על לוויתן שהיא כתבה. אז אני מפציר בכם, לא רק מבקש, מפציר, תקראו את שני החלקים האלה, הם גם כתובים יום אחרי יום, אז כל מה שאני הולך לספר לכם, יש במאמרים האלה. וגם חלק מהתמונות, כל התמונות האלה, אתם תראו אותם כאן, ואתם תוכלו להיזכר ולהרחיב את ידיעותיכם. אז בבקשה, עכשיו יש לכם זמן, יש קורונה, מה לעשות? תקראו, אני מדבר אליכם כבר כמעט כמו לסטודנטים שלי. אם יש מביניכם, ואני יודע שיש כל מיני צופים מחוץ לארץ, שאולי שהעברית לא כל כך חזקה אצלם, כתבנו את זה גם, פרסמנו את זה גם כן באנגלית, את לא חלק א' וחלק ב', אלא חלק אחד באנגלית, וגם אותו אתם יכולים לראות גם במיילים שלי, וגם כמובן בניוזלטר באדיבותה של עינת. ומי שרוצה לקרוא את המאמר לא באלף וב', אלא ברצף באנגלית, מוזמן לעשות כאן. אוקיי, נתחיל את המסלול שלנו. אנחנו נכנסים כאן בתוך פיורד כזה יפהפה, הנה העיירה הקטנה הזאת שמתנמנמת לה כאן, יחד עם עם הכנסייה הרוסית, עם הכיפות המיוחדות האלה שלה, ואנחנו מטיילים שם, יש שם מוזיאון מדהים בעיירה הזאת, אקוויקנוט שמה, עם שרידים של קרנף אדיר שנכחד, כמו שהממוטות נכחדו, גם הוא. זה אחד המוזיאונים באמת המדהימים שאפשר לראות את האקזמפלר הזה של הקרנף בעיירה הזאת. לכן, אם אתם תהיו שם, שמתי אותה בהרצאה כדי שתלכו לראות את המוזיאון ולראות את זה. אבל בואו נלך לעיירות הקטנות לאורך הדרך, עיירות של מגדלי איילי צפון ולוכדים יונקים ימיים, כמו לוויתנים, כמו אריות ים, כמו דובי ים, כל מה שהם יכולים באמת ללכות בים. ככה זה נראה. עיירות כאלה של 200 אנשים, אלה הבקתות שלהם, כמעט שלא רואים גברים בקיץ. אתם כבר יודעים גם כן למה, כי בקיץ שאני מגיע לשם, אז הטונדרה נמצאת במיטבה, אתם רואים את המישורים האלה של הטונדרה, והם יוצאים עם העדרים של איילי הצפון שלהם, רחוק משם, ואנשים מנהלות את כל המין החזק, הם אלה שמנהלות את הבית, מגדלות את הילדים וכן הלאה. אז תראו אותם ככה יושבים כאשר הייתה קצת שמש, והם יוצאים, יושבים בפתח של הבקתה ומכינים איזשהו פיקניק כזה. ואלה הילדים, שאני כל כך אוהב לצלם ילדים, כל פעם שאני רואה אותם אני נזכר בנכדים שלי, וזה מחזק אותי, והנה עם פרח שנקרא סולם יעקב, אני אראה לכם אותו אחר כך, איזה חמודה, ככה היא עומדת מבוישת, ואני מצלם אותה, ואני שואל, איך אתם, אם בכל זאת יש פה ילדים, כשילד חולה, אתם מנותקים פה, אין פה כביש למקום הזה, מה עושים? אז יש להם מין זחלם כזה, ולקחנו את כל האנשים שלנו בזחלם לסיבובים, הוא יכול לעבור בטונדרה, בביצות, בזה, ועם רעש אימים. אבל אם קורה תקלה גדולה מאוד, אז בעיירה כזאת של 200 אנשים שצריכים להגיע ל-SOS, אז הדבר הזה עושה מצוין. אנחנו ממשיכים משם, נכנסים שם לאיזה מפרץ, ותראו את הערפילים האלה שנמצאים ממש מעלינו. זער פה, זער שם, אתה לא יודע אם זה אמיתי או בחלום או לא נכון, אבל כשאתה בא פעם אחרת ורואה את החוף הזה במיטבו, אתה אומר, איזה מזל שזכיתי לראות אותו גם עם ערפילים וגם ללא ערפילים. תראו את המצוקים האדירים האלה של הגרנית כאן באזור הזה של צ'וקוטקה, שהוא מלא מלא ציפורים, ועוד הנה תראו כאן את הספינה שלנו, ותראו את המצוקים האלה עם המלא מלא מושבות של ציפורים. אני לא אמנע אותם היום מכם, גם היום אראה לכם מושבות של ציפורים.
ומרחוק זה נראה כמו כל מיני טירות שהגרניטים האלה עושים באופק. וממשיכים משם ורואים כאן איזה מין כמו סכר טבעי שסוגר את הלגונה כאן. אנחנו ממשיכים על הסכר, מטפסים פה לכאן ורואים פה דבר מאוד לא נעים. המקומיים שגרים כאן צדו לוויתנים אפורים, ולפעמים הלוויתנים הם לא ראויים למאכל מכל מיני סיבות, והם שמו אותם כאן אחרי שהם הרגו אותם לרוע מזל, ופשוט הם הלכו ונרכבו. הנה אתם רואים את יערה ואת אוסנת כאן, יחד עם לוויתן כזה שהולך ונרכב, הולך ונרכב, באמת כאב לב גדול, אבל זאת ההזדמנות שלי להראות לכם בלוויתן ארוך את המזיפות שלו, את הבלין. הרי אמרנו שהלוויתנים מתחלקים, והיום אתם תראו הרבה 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 לוויתנים. תראו את חור הנשימה שלו כאן למעלה. בכל אופן, אין להם שיניים. יש לוויתני שיניים שכוללים גם את הדולפינים, את האורקס, את הקילר וייל שנראה אחר כך, ולוויתני המזיפות, הבלין. זה מין מסננת כזאת, הנה, יש עוד תמונה. זה מין מסננת כזאת ש... כל מה שהלוויתן פוער את פיו נכנס פנימה, הוא מרים את הלשון, המים יוצאים דרך החרכים האלה, וכל הדגים הקטנים וכל היצורים האחרים נשארים, ובצורה כזאת הוא אוכל אותם. ואז אנחנו באמת ממשיכים, נקראת פה סמטת עצמות הלוויתנים. כל זה זה לוויתנים, זה היה אחד המקומות המפורסמים בכל רחבי המזרח הרוסי הרחוק, שהיו שם תקסים, הם היו אנימיסטים, מאמינים ברוחות. זה גם חוף נהדר שאפשר ללכות בו את הלוויתנים. הם חיים מהלוויתנים האלה, כמו שעוד מעט תראו, וכל העמק הזה, כל העלי הזה, בזרוע עם עצמות של לוויתנים. ופה רואים, כשמטפסים למעלה, אלה שרצו באמת פה לטפס איתי, אתם רואים פה שורות של אבנים, ממש שורות ארוכות של אבנים, כנראה ש... והנה תראו כאן בסיס של כל מיני תקסים שהם עשו למעלה כדי לבקש מהרוחות, מרוחות האבות וכן הלאה, כדי שהצייט שלהם יהיה מוצלח, כי החיים שלהם תלויים בזה. ואחרי שדיברתי על לוויתנים, אני מראה לכם איך הם אוכלים וצדים את הלוויתנים האלה. במקרה הזה זה לוויתן אפור, אתם רואים אותו כאן על החוף, לוויתן כזה שיכול לשקול 36 טון. מה כפר של 200 אנשים יעשה בבשר של לוויתן כזה? פשוט הם מחלקים אותו בין כל הכפרים, כמו קיבוץ, כל כך יפה, וכל אחד מקבל חלק מהזה. אז האנשים האלה זה אנשים שלנו מהסירה שבאו לראות את הלוויתן האפור שמזלו לא שפר עליו. זה נורא לראות לוויתן, אבל אתם מבינים, הם חיים מזה, והם נותנים להם הרשאה לצוד 140 לוויתנים כל שנה לילידים שחיים פה על החוף. אז המראה הוא קשה, אבל לא זה מה שהורג את הלוויתנים. 150 לוויתנים שהם צדים מתוך 30 אלף, זה לא מספר שמאוד מאוד משמעותי. זה גם הלוויתן האפור, גם הוא עושה, סליחה על התמונות הקשות האלה, אבל מה אני אגיד לכם, תחליפו מודם ותבינו שאנשים האלה, הם לא עושים את זה בשל סושי כמו שעשו ביפן או בדברים כאלה כדי רק להביא כסף, אלא באמת כדי לחיות. אז בגלל העובדה הזאת, שזה חלק מהאוכל הבסיסי שלהם והמסורת שלהם, באיזשהו מקום אתה ככה משלים עם זה. גם קל יחסית לצוד את הלוויתנים האלה, כי הם לא טובעים אחרי שהורגים אותם. הם גם נמצאים קרוב מאוד לחוף, במרחק מאוד מאוד קרוב. מה אתם לא חושבים שאני לא אראה לכם לוויתנים חיים? מה אני הולך להראות לכם רק לוויתנים כאלה? מה פתאום? אבל זאת המציאות, ואני חולק איתכם את המציאות. תראו איך הם מחלקים את הנתחים של הבשר לכל חלק. אין שום דבר שהולך לאיבוד,
כל חלק מקבל, הנה תראו את השכבות של האור עם השומן, כל חלק, הם מאבדים אותו בצורה שונה, תכף אני אראה לכם שאפילו אם כיבדו אותנו בלוויתנים, בבשר הלוויתנים האלה. ואחרי הטראומה הזאת שעשיתי לרבים מכם, לראות את ציר הבשר הזה מלוויתנים, מאחד היצורים הנפלאים ביותר בעולם, בחרתי פה סרטון שסילמתי בשנה שעברה בקיץ, פעם ראשונה שראיתי דבר כזה, פעם ראשונה, הייתי על מצוק, הלכנו לראות, לקחתי את החבר'ה לראות מצוק של ציפורים, ופתאום אני מסתכל לאוקיינוס, ותראו מה אני רואה מה המצוק. אתם שומעים קצת את הציפורים, כן? שומעים את הציפורים, אבל לוויתן אפור, כן? גריי וייל, תראו אותו, עלה למעלה, אני מצלם את זה, זה לא מרחפן, זה אני מצלם מלמעלה, תראו אותו, והוא נעלם כמעט, זה 36 טון, כמעט 18 מטרים, לוויתן עצום, בין היצורים על פני כדור הארץ, או השמיני, תראו, עם הסנפיר הזה, ועם הזנב הזה שלו, אני מצלם למעלה. אז רציתי שהחוויה שלכם, של לראות לוויתן קטול, ואוכלים אותו בצורה כזאת, איכשהו קצת תיקון עשיתי, אני מקווה לחוויה, אבל אנחנו חוזרים. הם לא סתם הורגים את הלוויתנים, אלא הם עושים מהם מטעמים. כל מה שאתם רואים כאן, נכנסנו כאן לכבר, לעיירה הזאת, לוורנטיה, 1,500 אנשים, עיירה גדולה בצ'וקוטקה, הם הזמינו אותנו לאוכל. כל מה שאתם רואים כאן, כל זה זה לוויתנים, רבותיי. כל זה, ואני מתבייש להגיד, אבל בטח שטעמנו, וזה טעים מאוד מאוד, כמו מאכלי ים כאלה. גם זה, אתם זוכרים את הקטע הלבן עם השחור? גם זה, זה נראה כמו איזה בשר, אני לא יודע של מה, הכל הכל לוויתנים, והם תופסים במקור הצ'וקצ'ים והשבטים האחרים שדיברנו עליהם בזמנו, הם עושים מאורות של כלבי ים, הם עושים את הסירה הזאת, דופן הסירה וקרקעית הסירה, הכל מאור של כלב ים שנמתח עליו. זה צילמתי במוזיאון כמובן, אבל עם סירה כזאת, לא את הלוויתנים הם תופסים, אבל את עריות הים. הסירות שנועדו ללכוד ללוויתנים היו הרבה יותר גדולות, עם כמה ציידים, ואז יש להם מיומנות גדולה בזה. והגענו לעיירה הזאת, אמרנו, 1,500 בני אדם חיים בה, ותראו איך הם קיבלו אותנו, איזה ריקודים הם רקדו לכבודנו. כמו שאתם, אמרתי לכם גם בסדרה שנתתי על פפואה, סולומון ווונואטו, שהחבר'ה האלה לא מגיעים אליהם אנשים, תיירים, אז כשמגיעים, הם פשוט יוצאים מגדרם, ואי אפשר להפסיק אותם. תראו את הטופים האלה, גם כן טופים מאור של כלב ים, הטופים המיוחדים האלה שילוו אותנו כל הזמן. והם נתייחסים, התלבשו כל כך יפה, גם הילדים, גם הנערים, גם הנערות, יוצאו מגדרם, באו עם הזעתותים שכל הזמן הזכירו לי את הנכדים שלי, ופשוט ניסיתי ככה להתבשם מהם, ו... שתי גברות כאלה שמסדסקסות ופותרות את כל הבעיות של העולם, אבל בואו נראה את הריקוד עצמו. אז בבקשה. אני רוצה שתשמעו את זה. אתם תוכלו לראות את זה בווידאוים שנשלח לכם, אבל אני רוצה שתראו את החלק הזה.
עם הגברים שמראים צייד. הם מראים צייד פה, אתם רואים כל מיני יצורים שהם צדים, אם זה וולרוס, נפתן, אם זה לוויתן, והם, אתם רואים, הם עושים כאילו את החתירה בהכנו, ומראים איפה החיה שהם רוצים לצוד נמצאת, הם אוכלים, מושכים בחבל, מושכים ואוכלים, ואחר כך מה שהם אוכלים, תראו מה הוא עושה, צריך לצאת מהמקום ההוא, מאחורה. אז זה כל כך מרגש לראות ולבקר את האנשים האלה. אני כבר מכיר חלק מהם אישית, אחרי 6 פעמים שאני מבקר אותם. והדבר היפה שכל הבני השבטים האלה, העיירות האלה של ציידי הלוויתנים והעדרים של איילי הצפון, הם עושים פעם בשנה, יומיים, במקרה הזה פה זה בכפר הזה שנקרא לורינה, גם כן 200 אנשים חיים בו, ופה על החוף, הם קוראים לזה The Beringia Games, יומיים. הם כולם מתכוננים, באים במשך שעות ארוכות, בספינות קטנות, מכל מיני כפרים רחוקים, כדי להגיע לאולימפיאדה הזאת שלהם. והם באיזה רצינות הם מתייחסים לזה, תראו אותם בשיא התלבושות שלהם, הכל מלא, כמעט שלא היו תיירים חוץ מאיתנו, תראו את היפים האלה, תראו את האמא הזאת עם 3 הילדים, כן, עם המראה המיוחד הזה שלהם, זה רואה איילים שהיה פצוע ולא יכול ללכת עם החבר'ה לראות את האיילים, אז תראו את הטיפוס הקשוח הזאת, וצילמתי, אני מאוד אוהב לצלם ככה בזוויות, אנשים, ילדים, ותראו את הרקדניות יפהפיות, תראו באיזה עניין ובאיזה מתח הם יושבים וצופים, כי כל ריקוד, כל פעלול כזה מקבל ניקוד, לא כזה שמכניסים אחר כך למחשבים כל מיני וירוסים שמשנים את התוצאות, אלא זה כנראה לגמרי אמיתית, ולא אף אחד, אחרי שמכריזים על מנצח פה, אף אחד לא ממצמץ, כי יודעים שאין פה רמאות. תראו למשל כאן, תראו כאן למשל את הסירות האלה, זה תחרות של סירות, של קנויים כאלה גדולים, עם שופטים, 10 קילומטר לכל צד, בים די סוער זה היה, והם גם של גברים וגם של נשים, והם פשוט עומדים במתח, כל אחד מעודד את הסירה שלו, זה היה פשוט נפלא. אנחנו ממשיכים לאורך החוף ורואים את החיים, את האנשים שחיים שם. הייתה פה אימא מאוד צעירה, אולי בת 18, אולי ככה היא נראית והיא בת 30, אני לא יודע, לא שאלתי לגילה. תראו את החמודה הזאת, יש לה את הבן ההוא שנתנו לו קצת לנהוג בזודיאק, ואת הבן הזה עומדת פה בשום מקום ומסתכלת בפליאה עלינו. אבל אחת החוויות המיוחדות במפגשים האלה הייתה הגברת הזאת. תראו אותה עם האורות האלה של כלבי ים שהיא אפופה בהם. ומה היא עושה כאן על החוף? אנחנו פה מטיילים על החוף, הראיתי פה את החיגור של צמחי חוף הים, שאתם יודעים שאני מתעסק בזה, הראיתי את זה לחבר'ה, ופתאום אנחנו רואים אותה. ואני מסתכל עליו ואני אומר, מה היא עושה פה? היא אוספת כלי פלסטיק שנזרקו מאוניות והגיעו לחוף. כשחשבתי באיזה מרחק הצורחנייה או המקולת נמצאת ממנה, מאות רבות של קילומטרים, זה האופציה שלה למצוא כל מיני כלים שיכולה להשתמש בבית. וככה, אני לא יודע לדבר בשפתה, הייתה איתי חברה שהדריכה איתי והיא דיברה איתה, וכל פעם ככה עם החיוך הזה ועם המבט המיוחד הזה שהיא תקעה בי, בטח, בגלל המראה שלי ובגלל הלבוש שלי ובגלל הצבע שלי, זה היה באמת מפגש מיוחד עם הגברת הזאת שחיה לה שם ומגדלת את המשפחה שלה. אם אנחנו מדברים על מבטים, אז לפעמים כשאתה הולך בטונדרה, פתאום מישהו עולה למעלה כמו סנאי הקרקע הארקטי וצופה בך, כשהוא לא עסוק בלאכול, כמו שאתם רואים אותו כאן. ולא רחוק משם מגיעים
לאי שהוא מלא מלא ציפורים. תראו, זה מלא מלא ציפורים. אתם זוכרים את אי הציפורים שראיתי לכם על יד קומנדר איילנד, על יד ברינג איילנד, בשבוע שעבר? גם כאן זה מלא, אבל כאן יש עוד הפתעה נוספת, ולא יכולתי להרשות לעצמי לא להראות לכם גם בהרצאה הזאת נפתנים, וולרוסים, כי תראו את המראה הזה. אז נכון, זה לא היה 10,000, זה היה אולי קרוב ל-1,000, אבל תראו באיזה מרחק אנחנו נמצאים מהנפתנים. תראו, נפתן כאן קטנצ'יק שעדיין אין לו חטים, כאן אחד צעיר אחר, ממש צפופים, צפופים, הם לא שמרו על קורונה כנראה. הנה תראו אחד שעלה למעלה והנחיריים שלו כמעט עדיין סגורים, רק שהוא נכנס למטה, הוא סוגר אותם. והנה, הם עולים למעלה, מכיוון שצדים אותם, ראיתם בשבוע שעבר, הראיתי לכם את הצייד האיום ונורא הזה, אז הם נורא מפחדים, אבל אחרי שהם בוטחים בנו, אנחנו נמצאים שם איתם למעלה משעה, הם עולים, מסתכלים עלינו כמו על חייזרים, ונכנסים שוב למים. אז זאת באמת, תראו אותם, הנה כאן אחד החטים נשבר, כי הם משתמשים בחטים האלה גם כשהם הולכים על הקרח, ונראה אותם אחר כך על קרח, וגם כדי למבור בקרקעית ולשאוב ממנה בשלוקים את יצורי הים. המקומיים אומרים שלפעמים כשהם תופסים, כמו שראיתם בשבוע שעבר, נפתן כזה, שאכל לו מזמן, כשהם פותחים לו את הבטן, הם יכולים ליהנות מארוחה של מאכלי ים טריים מתוך הקיבה שלו. וכאשר מחשיך אפילו, אתם יכולים לראות את המראה שלהם, אבל בואו נראה את זה נראה. הרבה פעמים לא יכולתי לדבר בגלל הקולות שלהם, אז בואו נקשיב. שומעים? כן, זה שלהם. שומעים? שומעים, כן? זה ממש, אני מצלם את זה מהזודיאק, במרחק אפס מאיתנו. הם כל פעם רואים אותנו, הם לא מאמינים שאנחנו עדיין שם, והם נכנסים מיד למים שוב. זוכרים איזה יצור גדול הנפתן, שהשם נפתן נובע וולוס מלוויתן ומסוס, כן? אבל כמובן יונקי ים שהזכר, אם כבר זוכרים את המספר הזה, 1.8 טון, מגיע למימדים באמת גבוהים מאוד, וככה זה ממשיך וממשיך וממשיך. את הכל אני מצלם מהזודיה, במרחק אפס, הם מקיפים אותנו, וכל פעם קבוצה אחרת עולה מהמים אחרי שהיא גמרה לאכול, ומסתכלת עלינו בפליאה, ונכנסים, הנה אתם רואים, נכנסים חזרה למים עם הרגליים האחוריות שמשמשות להם גם כן, כמו אצל כלבי ים, למרות שהם קרובים יותר לאריות הים, משמשות להם כמנוע. תראו את הפה הזה שהם פותחים, עם הנחיריים שהם פותחים, באמת חוויה מיוחדת. מכאן אנחנו ממשיכים בצ'וקוטקה, תראו את הנהר הזה, שמה שמיוחד בו, בין היתר, אפשר לראות כאן את ה-fireweed, הרי הרבה מכם טיילתם באלסקה, בהרבה מאוד מקומות, באיסלנד, ראיתם את הערברבה הזאת, אפילוביום, בעברית זה ערברבה, מין של ערברבה, אבל למה אני מראה לכם את זה? כי באזור הדרומי הזה, יחסית, 68 מעלות מצפון לקו המשווה, יש פה את המין הזה, אנגוסטיפוליום, שהוא גבוה. תזכירו לי, כשנהיה בוורנגל, אני אראה לכם מין אחר. המין הזה כבר לא מופיע. מחליף אותו מין נמוך, לא אפילוביום אנגוסטיפוליום, אלא אפילוביום לטיפוליום. תכף תראו איזה יופי זה. אבל בין היתר, יש פה מעיינות חמים, אתם רואים את המעיינות החמים שבוקעים מבטן האדמה ומשמשים כמין בריכה כזאת שכולנו, המים כמעט קפואים בנהר,
וכל השוודים וכל החבר'ה האלה, הניו זילנדים קופצים אליהם אחרי המים החמימים האלה, של 30 ומשהו מעלות, 35 מעלות, מאוד נעימים, לפעמים הם חמים מדי, אז אנחנו מוסיפים להם מים קרים כדי למהול אותם, וזהו, זה כיף לא נורמלי. ומכאן אנחנו כבר עושים את קרן הסיבוב בצ'וקוטקה ומגיעים לכיף ג'נייב. תראו את הספינה שלנו. כמעט נעלמה, כמו בחלום, פשוט נעלמה בערפל, ועם GPS היינו צריכים למצוא אותה. והמקום הזה הוא כיף ג'נייב, זה המקום הכי מזרחי בכל אסיה אירופה, 89 קילומטר בין כאן לבין אלסקה, שאתם רואים אותו כאן. הגבול עובר כאן, נדבר עליו אחר כך, בין האי הגדול הזה, דיומד איילנד הביג והליטל, שנמצא כבר בתחומים של ארצות הברית. הגבול עובר בדיוק פה באמצע, המיצרים האלה. סיפרתי לכם, 1728, ברינג עובר כאן, אבל היה כאן כל כך ערפל, כל כך חזק, שהוא לא ראה את אלסקה. הוא יכול היה לסיים את המסע שלו כאן, אם הוא היה רואה את אלסקה, הוא לא ראה את אלסקה. אז הצאר אמר לו, אתה לא ראית את אלסקה? אתה רק הוכחת שעוד אפשר פה לנסוע צפונה לים צ'וקצ'י, אבל לא ראית את אלסקה, ולכן הוא עשה את המסע השני לגלות את אלסקה. בקיצור, אנחנו ממשיכים מהכיף ג'נייב, אנחנו מגיעים פה, לפני שאנחנו מגיעים לפרנגל, לקולוצ'ין איילנד, ותראו איזה מקום נהדר. אוסנת כאן מצלמת אותי, זה היה תחנת מחקר של הרוסים, אבל אין להם כסף והכל, זה גם מטרולוגית והכל נעזב, אבל זה מקום נפלא. לצלמים שביניכם, אתם רואים, אני מצלם את הציפורים מהמצוק, אני לא צריך לשבת על, או לעמוד בזודיאק שעולה ויורדת בגלים. זה פשוט פריבילגיה לא נורמלית, שאתה יציב ויכול לצלם את האוריות, למשל. תראו איפה הן מקננות, על דרגשי הסלע האלה. זה פשוט פנטסטי. אז כל הצלמים שבינינו במקומות כאלה, לצלם כאן את הריסות, את הקיטי ווייט שמקננות כאן, והאוריות משני המינים שמקננות כאן, זאת חוויה בלתי רגילה. שמתם לב שקראתי לברונינג גילימורט אוריה ברונינג, אבל עכשיו שיניתי, ראיתי שגם במאמר השם בעברית שניתן לה, אבל אפשר לקרוא לה גם כמו שקראתי לה בשבוע שעבר, אוריה חייכנית. למה חייכנית? כי יש לה פס לבן על יד הפנים, הנה, אתם רואים את הפס הלבן הזה, זה כאילו שהיא כל הזמן מחייכת. טוב, אם היא מחייכת, הלוואי שגם אנחנו נלמד לחייך כמוה. הנה, תראו את הביצה של מטילה, ותראו, היא יושבת על כל הרגל כדי ש... תראו איפה היא מטילה את הביצה, בלי כן, בלי כן. על הסלע, על דרגש הסלע הקטן הזה, כן? והיא יושבת על כל הרגל, זה כאילו שלא אנחנו עומדים, כף הרגל שלנו זה רק החלק הזה של הרגל, כאן הברך שלה, היא כאילו כל הרגל, וכדי שהביצה לא תתגלגל, כשתאכלו ביצה של תרנגולת ותשימו אותה במקום כזה, 100% היא תתגלגל פה, אבל כאן תראו איזה שפיצים, איזה חרות כזה יש לביצה, היא מתגלגלת סביב עצמה ולא נופלת למטה. בהצעה שלי על שפיצברגן, מזמן, זה הספרתי לכם שמהביצה בוקע אפרוח, שבגיל 21 קופץ למים, יחד עם אבא שלו, שחלק מהם באמת מתרסקים מהקפיצה הגבוהה הזאת של לפעמים 100 מטר או יותר, ולא מגיעים לחוף. אבל הם כולם מטילות ביחד, והצעירים האלה מתבגרים ביחד, וצריכים מזל גדול כדי להיות בדיוק ביום שהקטנים האלה קופצים. וגם על הדרגשים האלה, הריסות, אתם רואים את הגוזלים של הריסות, תראו שלושה קינים, כל שנה הם חוזרים לאותו קן, אז השכבה הולכת ומתווספת. הראיתי לכם בשבוע שעבר את הפיראט שניסה לגזול גוזלים וביצים מהאוריות, שחף לבן כנף, גלאוקוס ווינג גולד, שהצליח לגדל שני פיראטים חדשים. תראו את הצבע של הקטנים להסוואה כדי שהם יגיעו לבגרות. וכמובן הקורמורן הפלאגי. פלאגי זה של הים הפתוח, כי הוא לא קורמורן של הוא כאן מקנן, אבל הוא, אפשר לראות אותו בים הפתוח, ותראו את הצאצאים שלו בדיוק באוגוסט,
באי הזה, קולוצ'ין. תראו, יש פה ארבעה, הזוג הזה הצליח לגדל ארבעה קורמורנים. אתם רואים ראש אחד, שניים, שלוש, ארבעה. ארבעה פרזיטים כאלה שרק רוצים לאכול עוד ועוד ועוד, אבל האוכל בקולוצ'ין כל כך גדול שאפשר גם לגדל את זה. אני הולך להישמע על המצוק, ותראו את הדבר הזה שעולה מעל המים, הכל גרניטי חזק עם סדקים כאלה, שבמקור בגיאולוגיה הגרניטים האלה עלו באמת, התהוו בתוך האדמה, בתוך בטן האדמה, ועלו אחר כך למעלה, כמו שאתם רואים אותם כאן, וכולם מלאים, מלאים, מלאים עם ציפורי ים, כמה מינים של ציפורי ים. ואיך אפשר, גם בשבוע שעבר קראנו להורן פאפין, כמו קרנפי, כי בגלל כהורן זה כמו קרנפי, אז השם בעברית יכול להיות גם, אם תחפשו אותו בזה, זה יכול להיות תוכי ים צהוב מקור, ככה גם יערב אני כתבנו במאמר, אז כאן אני, זה אותו בעל חי, זה אותה ציפור. עכשיו, מה אני רוצה להראות לכם? כאן אתם רואים שזה, סיפרתי לכם, הנה רואים את השפיץ של הצד השני, זה לא צבע שחור כאן, הנה, הנה כאן אולי רואים, ממש זה בולט החוצה, כמו קרנף, ולכן הורנד. קרנפי, הנה כאן אני חושב רואים פה את הצ'ופצ'יק של הקומקום בצד השני, ורואים שמעל העין יש לו לתוכי ים צהוב מקור, שיש דומה התוכי ים אטלנטי שאתם ראיתם בוודאי באיסלנד או בגרינלנד, אבל זה מין שנמצא כאן רק בצפון האוקיינוס השקט. והנה אתם רואים את יערה, נכנסנו עם הזודיאק לתוך מערה, והיו המון המון תוכוני ים קרנפיים כאלה, מקורנפים, וחלק מהם התחילו לעוף, אז תוך כדי מעוף, ככה זה נראה. והמין השני של תוכון ים, זה התוכון ים, הוא יותר גדול מהצהוב מקור, זה תוכי ים, קראתי לו מצויץ, כי תפתד זה מצויץ, ובאמת יש לו ציציות, כן? זה ממש ציציות. אבל מכיוון שיש אותו רק באוקיינוס הפסיפי, השם שלו הוא בעברית, החליטו לקרוא לו פסיפי. אבל אם אתם תקראו לו מצויץ, זה גם כן נכון, כמו שקראתי לו בשבוע שעבר. תראו אותו עם הרגליים הגדולות שהוא פותח אותם, ועוד פעם בתעופה. תראו את הציציות בתעופה. אתם זוכרים שסיפרתי לכם שהרגליים בתעופה, בסיבובים, הוא פותח את הרגליים עם הקרומי שחייה שמשתמש בהם כהגה. אני חושב שהטייסים שבינינו אוהבים את זה. ובבקשה, בואו נראה אותם שם בקוליטי, אני מצלם את הסרטון הזה. שמושים כל הזמן הם לא גמרו לדבר, מאוד מאוד מזכירים את שתי דברות שהיו באיזה בכלא 20 שנה, ובדיוק כשהן יוצאות מבית הכלא שהן משתחררות, אחת אומרת לשנייה, את יודעת, שכחתי לספר לך משהו. אותו דבר כאן, כאילו באדוני פתח את פי הטון, וכל הזמן תראה את הכל. אני... אוקיי, אני מזכירה לך להמניש את הכל. הם ככה, אני מצלם את זה משני מטר, רבותיי, משני מטר, כי מהמצוק ולא מהזה, שזה פריבילגיה כל כך גדולה. ומכאן אנחנו מגיעים לוורנגל, נתתי כאן הרצאה באודיטוריום של הספינה הגדולה, על ברינגיה, כן, ואחר כך נתתי גם הרצאה נוספת על למה האי וורנגל הוא הוט ספוט, נקודה חמה, מהבחינה הזאת של הפלוריסטית, מבחינה של בעלי חיים, ואנחנו עוד נתייחס למפה הזאת שאתם רואים, זה מפה אומנם ברוסית, אבל הרוסים עשו מיפוי של הצמחייה של וורנגל, וכמעט אין פה צבע שאתם לא תראו, תבינו איזה מקום מיוחד במינו זה וורנגל. בואו נתחיל, אחרי שנתתי את הסדרה הזאת של ארבע הרצאות האלה על המזרח הרוסי הרחוק, בחרתי כאן בכמה שקופיות כדי שנעשה סדר, להרחיב את ידיעותיכם, שאולי רובכם יודעים את זה, אבל כמו שאני נותן את זה בספינה, ולכן זה באנגלית, אבל אני כותב את זה בגדול כדי שיוכלו לקרוא
בחדר ההוא גם מרחוק, אז בואו נעשה ניסיון שאני רוצה להראות לכם את זה. אז אם אנחנו מדברים על תקופת קרח, התייחסנו אליה גם במאמר ששלחתי לכם, זה התעל אוקיידו, בטבע הדברים שהתפרסם החודש. אם אנחנו מדברים על תקופות קרח, בביליון השנים האחרונות, במיליון, באלף מיליון, לפני אלף מיליון שנה, היו שני מחזורי קרח שלמים, כל אחד נמשך בערך 20 מיליון שנים, והשלישי זה המסלול הזה שאנחנו נמצאים בו. הנה אתם רואים כאן, זה לפני אלף מיליון שנים, היה כאן תקופת קרח, בערך נמשכה 20 מיליון שנים, הייתה כאן לפני שפנגאה התחילה להתחלק ליבשות, אתם רואים כאן גם כן, וכאן האירוע השלישי הוא לא נגמר. אנחנו לא יודעים אם זה עכשיו הולך למעלה או זה הולך למטה, יש כל מיני, אנחנו רואים אנחנו חושבים שהאדם גם משפיע עליו, על החימום הגלובלי ועל זה, אבל זה לא דבר שהוא לא סביר, שפתאום תצטרכו לקנות מעילים טובים טובים, כי הגרף הזה יתחיל לעלות למעלה. אז איך זה נראה? כן? תקופת הקרח האחרונה, שהתחילה לפני 2 מיליון שנים, היו בה 19 עד 20 פעם תקופות קרח ותקופות בין קרחוניות, שכל אחת מהן נמשכת כ-70 אלף שנה. איך זה נראה על גרף אם אנחנו עושים את זה? זה לפני 2 מיליון שנה. אז אתם רואים תקופות הקרח, הנה תקופת קרח, ותקופה בין קרחונית 19 פעמים עד 20 פעמים, אנחנו נמצאים פה, ואנחנו לא יודעים לאיפה הגרף הזה הולך. אז אם נחלק את הגרף הזה בצורה כזאת, נוכל להגיד שכל החלק הזה זה תקופת קרח, וכל החלק הזה זה תקופות בין קרחוניות, כמו התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אפשר להגיד לתקופה שאנחנו נמצאים בה, תקופה בין קרחונית. כי היו 4 תקופות, היו כמה תקופות קרח כאלה, ואנחנו נמצאים בתקופה הזאת שהיא בהתחממות, אנחנו לא יודעים אם זה ממשיך או אחר כך ירד לתקופת קרח נוספת. ואני רוצה להטריח אתכם בכמה מפות נוספות, אבל אני חושב שהם יפתחו לכם את העיניים, כדי שתבינו לאן אני חותר, לאיפה אני רוצה להראות לכם. תראו כאן את אסיה, תראו כאן את אמריקה, תראו פה את גרינלנד. גרינלנד מחוברת לצפון אמריקה. תראו עד איפה הקרח מגיע בצפון אמריקה. בצפון אמריקה אין הימלאיה, אין אלפים שהולכים ממזרח למערב ומשמשים כאיזושהי חומה בצורה שלא עוברים אותה. אלא הערים בקנדה וכאן הם ערים מצפון לדרום כמו האנדים. אז הקרח יכול להיות לרדת למטה למטה. תראו את הכל היה כאן מכוסה בקרח. ועכשיו תשאלו אותי, מה קורה פה? גם לפני 18 אלף שנה, בכל האזור הזה של רוסיה, באסיה, בחלקים ממזרח אירופה, לא היה קרח. היה קר מאוד, אבל לא היה קרח. כאן אנחנו נמצאים רחוק מהים, והטמפרטורות יכולות להגיע לטמפרטורות מאוד נמוכות, אבל לא היה קרח, רבותיי. הקרח היה פה. ואם אנחנו שואלים את עצמנו איפה היה אי ורנגל לפני 18 אלף שנה, בערך אפשר לצייר אותו פה. הוא לא היה מכוסה בקרח בכל תקופת הקרח האחרונה של 2 מיליון השנים האחרונות, הוא מעולם לא היה מכוסה בקרח. תכף נבין איזה יתרון, איזה דבר חשוב אנחנו מזכירים אותו. אי לפני 14 אלף שנה, אתם רואים גם כן שעדיין היבשות מחוברות בגשר יבשתי, ואין פה קרח בכלל באזורים האלה. ורנגל, כן, הוא נמצא ממש כאן, כן, בתוך האי, ככה זה נראה. הנה אתם רואים את קמצ'טקה, רואים כאן את סחלין, רואים את אוקיידו כאן למטה, ככה זה נראה. לפני 14 אלף שנים, לפני 12 אלף שנים, הקרח מתחיל להינמס יותר ויותר ויותר, אבל עדיין אנחנו מדברים על חיבור בין אלסקה, זאת אלסקה וזאת צ'וקוטקה, קמצ'טקה, הסיביר, כן? עדיין גרינלנד מחוברת לצפון אמריקה, היא לא אי,
והנה לפני 12,000 שנה, ככה זה נראה, ולפני 10,000 שנה מתחיל להיווצר הסדק הזה, כי המפלס של הים הלך וירד, הלך ועלה, וכיסה את כל היבשה הנמוכה הזאת, ולאט לאט, עד שהוא יצר את המעבר הזה של מיצרי ברינג, ואתם יכולים פה לראות את, באמת את ה... את האי ורנגל, ורנגל שכבר לפני 9,000 שנה זה היה המצב שלו, הנה אתם רואים כמו שזה נראה כיום, הנה ככה זה נראה, האי ורנגל, מיצרי ברינג שדיברנו עליהם. אז מה, בואו נחזור רגע אחורה, הברינגיה שהזכרנו אותה גם במאמר שלנו על הוקיידו ששלחתי לכם, אני גם קצת כותב על זה, היה פה גשר בין אסיה לבין צפון אמריקה. תראו איזה גשר. אני פעם חשבתי שהגשר היה כאן, באזור הזה של מיצרי ברינג. מיצרי ברינג זה 89 קילומטר. לא רבותיי, 1,600 קילומטר רוחבו של הגשר הזה. והיום הם עושים איזה איזשהו פארק גדול, גם באלסקה וגם ברוסיה, קוראים לו על שם ברינג, ברינגיה. בגשר היבשתי הזה שהיה כל כך הרבה שנים, הרבה מאוד בעלי חיים וצמחים יכלו לחדור מאירופה אסיה לכיוון צפון אמריקה ווייס ורסה לכיוון השני. והנה תראו כאן מפה שהבאתי לכם, שתראו שצ'וקצ'י וברינג סי באזורים האלה הם כל כך נמוכים, לכן כאשר אתה מוריד את המפלס כאן בערך ב-150 מטר, אתה מקבל גשר יבשתי, כל זה זה היה יבשה, תראו את קמצ'טקה, קמצ'טקה הייתה ככה, תראו את האיים האלואטים, הם לא איים, הם פשוט, כמו שהסברתי לכם ביפן, שבתקופה הזאת האיים היו מחוברים, הם לא היו איים, כי אם אתה מוריד את המפלס ביותר מ-100 מטר, אז הים שעל יד האיים הוא כל כך נמוך, הקרקעית שלהם היא כל כך נמוכה, אז האיים האלה פשוט מתחברים, כל זה זה יבשה, כל זה שאתם רואים בצבע הזה זה יבשה, היבשה של היום היא זאת, היבשה של תקופת ברינגיה הזאת היא זאת שאתם רואים כאן, אז פשוט תראו את הדבר הזה כשחוג הקוטב עובר כאן. הנה תראו מבחינה של צמחייה, בוודאי מעניין אתכם לדעת, בתקופה הזאת לפני, כן, בפלייסטוקן, נגיד 20,000 שנה, כאן יש צמחייה אחת מאוד מאוד מיוחדת, זה לא טונדרה, זה צמחייה מאוד מיוחדת שאין כדוגמתה כיום, ורק בתקופה של ההולוקן, לפני 5,500 שנה, אנחנו מקבלים לאט לאט יותר ויותר את הצמחייה שהראיתי לכם קודם, עם היערות בקמצ'טקה, ועם הטונדרה שאנחנו מכירים, פה זה לא היה טונדרה, זה היה משהו, זה צמחייה לגמרי אחרת, שאפשרה לממוטות לגדול כאן. אז בואו נראה מה הסיפור של ברינגיה, חלק גדול מיוקון ובאלסקה, כל הקרקעית כמעט של ברינג וצ'וקצ'י הייתה ברינגיה, והרוחב היה כמו שאמרנו 1,600 קילומטר של הגשר הזה, והנוף של החלק הזה של אסיה ושל אמריקה דרך בזמן הזה זה היה מין נוף מעורב של ערבה וטונדרה, של מיני ערבה וטונדרה, וזה נקרא ערבה של ממוטות, זה לא דומה לשום דבר שאנחנו מכירים היום, הצמחייה הייתה מאוד שנה ואפשרה לממוטות האלה להתקיים. אתם זוכרים שהיו הצמחים גדלו שם כל השנה בחורף ומתכסו בשלג, אבל זה לא היה קרחון, הממוטות יכלו לאכול אותם, ולכן הצמחייה הדשנה הזאת יכלה לתמוך בהרבה מאוד אוכלי עשב, והמצב הזה גם אפשר לאנשים קדמונים ציידים ללכת בעקבות הצייד שלהם מזרחה לכיוון אמריקה, ולאלה ששם הם היו צריכים לעבור רכס של הרים, ולא כולם יכלו לעשות את זה, אבל היו אחרים גם עם סירות שהלכו לאורך החוף
ובצורה כזאת פנו לדרום אמריקה, מרכז אמריקה, והגיעו על טיירה דל פואגו. בעוד שבועיים אני נותן לכם על צ'ילה ארגנטינה, נדבר על טיירה דל פואגו, ארץ האש, שעד אליה הגיעו החבר'ה האלה מפה. אז הנה אתם רואים כאן את המסלול שמאסיה מגיעים החבר'ה האלה לאורך החוף, שהוא לא מכוסה בשלג, ולא צריכים לעבור כמו אלה שהגיעו לגרינלנד והגיעו לקנדה והגיעו למקומות אחרים ולהלאה, זה שהיו צריכים לעבור כאן רכסים וקושי. כאן הרבה היה יותר קל להגיע עד לארץ האש, השפיץ של דרום אמריקה, טיירה דל פואגו. אז מה קרה לברינגיה? כל ברינגיה, כן, האקלים התחיל להתחמם לפני 14 אלף שנה, וכמו שאמרנו, מפלס הים הולך ועולה, ולמעשה ה-final inundation, הצפה האחרונה, הייתה לפני 11 אלף שנה בסך הכל, וברינגיה נעלמה תחת הברינג וצ'וקצ'י סיז. כאן כל הצ'וקצ'י, שהיום אצלנו אנחנו ים, תאמינו לי, שטתי הרבה בימים האלה, זה ים, אבל הוא ים רדוד, תראו כמה שהוא רדוד, וכל זה, זה היה ברינגיה. אמרנו שוורנגל בכלל לא היה מכוסה גם בכלל בקרח, והוא לא היה מכוסה בקרח בכל 2 מיליון השנים האחרונות. וכתוצאה מהעובדה הזאת, שהכל התכסה בים, והאקלים השתנה, תוך 10,000 שנה, 97 לא מינים, אלא סוגים, ג'נרה, אקסטינקט, כן, של, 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 של יונקים, זה מספר אדיר, ואי אפשר שלא לדבר על הממותה שהייתה, ראתה בחלקים האלה, זאת הממותה של סיביר, וזאת הממותה של ורנגל, בואו נראה, הממותה של סיביר הגיעה לגובה של 3.3 מטר, הממותה של ורנגל הגיעה ל-1.8 מטר, הרבה יותר קטנה, ואם לולא העלייה של המפלס ושינוי האקלים, היינו מוצאים הרבה מאוד אוכלי עשב עצומים כמו ממותות שהיו מצליחות להיות הרבה יותר זמן, כן? ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה קרה לממותה הזאת בוורנגל, כן? האוכלוסייה היחסית ננסית האלה, שבוורנגל, תכף תראו, מוצאים מאובנים שלהם מלפני 3,700 שנה, זה כאילו אתמול, עד אתמול חיו שם ממותות. זהו המפה של האי ורנגל, 135 קילומטר אורכו, 80 קילומטר רוחבו, 7,600 קילומטר שטחו, בערך שליש משטחה של מדינת ישראל. וזה מדהים, ראיתם שנתתי באונייה הרצאה, למה ורנגל היא hot spot? למה יש בה עושר בלתי רגיל בכל קנה מידה? תראו מה שאפשר לראות באי הזה, שב-2004 הוא הפך ל-World Heritage, אתר שמירה עולמית, כן? נכס שמירה עולמית. תראו מה אפשר לראות בו בכל מקום, אם זה וולרוסים, אם זה מאורות של דובי קוטב, נראה היום המון המון דובי קטב, קצת סבלנות חבר'ה, אני לא אסדר אתכם. מקומות הטלה של אווזי שלג, תראו איזה עושר יש בקומפלקס הזה, עושר בלתי רגיל, אבל אני לא זכיתי להיות שם בחורף, ככה האיברנגל נראה בחורף מלוויין, כולו אפוף בקרח. והדבר הכי מדהים, אתם רואים אותנו הולכים פה בעמק קרחוני כזה, ואתה הולך, ופתאום באמצע הנחל, באמצע שום מקום, אתם רואים את יערה, את אוסנת ואותי, מוצאים חד של ממותה, אמיתי. זה לא מקום שעולים אליו לרגל לראות חטים של ממותה. בכל מיני מקומות אתה רואה את השרידים של הממותה הזאת, של החטים של הממותה. הממותה חיה פה, תראו, זה כמו קרש כזה שהולך ומתפורר, כי האחרונות היו לפני 3,700 שנה, אז החט הזה עבר לפחות 3,700 שנה, תראו איך הוא מתפורר. אז מה הסיבה ש-6,000 שנה אחרי שהממותות נכחדו מסיביר, הם נותרו כאן?
הבידוד הזה של ורנגל, הצמחייה שנשארה שם, כל הדברים האלה, מעט יותר פרדייטורס, טורפים, כן, האיזוליישן, כל זה, זה גרם ל-6,000 שנה אחרי שנכחדו הממוטות, נשארו בוורנגל, ורק, כן, ורק אז הם, גם הם נעלמו, כן, זה אחד המקומות העשירים וורנגל בכל האזור הארקטי, זה לא יאומן, מכיוון שהוא לא התכסה על ידי קרחונים, ואתם יודעים שבכל מקום שלא מתכסה עם קרחונים יש עושר בלתי רגול. אני הייתי כמעט חודש באיראן, היער מדרום לים הקספי שלא התכסה בקרח הוא מאוד מאוד עשיר, היער בים השחור בפונטוס בטורקיה שלא התכסה בקרח הוא מאוד מאוד עשיר, אתה הולך לאירופה ואתה רואה שהיער האלפיני הוא מאוד מאוד עני, מכיוון שהוא התכסה בקרח, חלק גדול מהעצים נכחדו בתקופת הקרח, ורק אחרי שהקרח הקרחון נסוג, הם התחילו, לכן הוא במעט מינים, אז זה כמו איזשהו גן מקלט, בגן הבוטני, באוניברסיטה היה לי גן מקלט, אז אפשר לראות את ורנגל כמו איזה גן מקלט, כן, שהוא, אין עוד מקום כדוגמתו בקו רוחב 71, כמעט 5 מעלות מצפון לחוג הקוטב, עם פלורה כל כך עשירה, וכל מיני גורמים כתוצאה מהביטות והקלימטולוגיה והנוף המגוון וההיסטוריה הגיאוגרפית גורמים לזה. אחד החוקרים הגדולים של האזור כותב שהעושר במינים ובחברות צמחים בגיוון שלהם ובאנדמיזם שלהם, כן, וכאלה שנשארו שרידיים, רליקטים, כן, זה יותר עשיר מכל אזור אחר בכל הארקטי בקו רוחב אחר. יש למעלה מ-417 מינים, כן, וזה מין תערובת של מינים גם מצפון אמריקה וגם מאסיה, כמו שאתם רואים כאן, כן, יש כאן יותר מינים מאשר בכל האזור הקנדי של האיים, כן, יותר מכפול מכל שטח ארקטי אחר, כפול בשטחו, אתם רואים יש גם מינים אנדמיים, כן, ואין בשום מקום כזאת, כזה גיוון, אפילו לא בגרינלנד שגדולה מוורנגל, עשיתי חשבון 285 פעמים. נכון ש84% שלה מכוסה בכמעט קרח, אבל עדיין הדברים הם מרשימים, כן? במיוחד לאורך העמקים שחוצים את האי, יש שם עושר ונשארו מינים מיוחדים. מה אתם אומרים על התמונה הזאת? נכון שזה ברוסית, אין לי את זה באנגלית. שלל צבעים לסיסרה, כן? תראו כמה צבעים. הבוטנאים המצוינים הרוסים מיפו את האי הזה, ותראו כמה, איזה מגוון של מינים נמצאים שם. וברשותכם נעשה איזושהי ככה ריצה כדי לראות כמה מהצמחים האלה. משפחת הציפורניים, הונקניה, תראו אותה שהיא פורחת פה, היא יכולה לגדול קרוב למים, את זה צילמתי ממש קרוב לחוף, שולחת שורשים שפעמיים ביום מוצפים במים במי הים ועדיין נגדלה, המקומיים משתמשים בה לסלטים, אנחנו גם אכלנו אותה איתם והיא מצוינת. תראו את הצרסטיום עם השבילי צוף שלו, שבדיוק הוא צריך לפרוח מהר מהר ולסיים את מחזור החיים שלו. קרוב מאוד לקו החוף אפשר לראות גם את המרצנציה, שגדלה ככה כמו מעגל צמוד צמוד לחוף הים. ומהמינים של הארכוביתיים אפשר לראות כאן את האוקסיריה ואת החומאה, רומקס זה חומאה, אפשר לראות מינים של פרגים, המון מינים של פרגים, לא רק הרגיל הזה, הארקטיק פופי, אלא מינים נוספים של פרגים, חלק מהם, יש מין אנדמי של פרג שגדל רק בוורנגל. ותראו את הצמח הזה שנקרא פולימוניום, אבל ג'ייקובס לדר,
כן, הסולם יעקב, יש שני מינים שלו שם, אני מצלם אותם מקרוב, שתהנו מהאושר הזה. אתה הולך, אתה אומר, מה כבר יכול לגדול במקומות האלה? תראו את הקרדמין ממשפחת המצליבים, והבטחתי לכם שאת הארקטיק פיירוויד, זוכרים את הפיירוויד שראינו שם על יד המקום האונסן הרוסי, ששכשכנו בו, כאן לא גדלה הפיירוויד, אלא ארקטיק פיירוויד, לטיפוליום, לא אנגוסטיפוליום, הנמוכה יותר. כאן היא לא יכולה לגדול, להעיז לגדול שם. ובתור חובב בצל מדופלם, לא רק שום, אלא בצל, היו טיולים ששינו לי את שם המשפחה, ממשה אגמי למשה אגרליק. אז איזה יופי היה למצוא בצל? בצל בר, שהמקומיים כמובן משתמשים בו, וכשהוא פורח, הוא תאווה לחך, בבקשה. ותראו את הקסיופיה, אנחנו לא מדברים על ה-W בשמיים, אלא מדברים על צמח ממשפחת האריק הצה, אברשים. ככה הוא נראה שהוא פורח כמו פנסים סינים, וככה הוא נראה אחרי שהוא פיזר את הפרחים שלו. וכאן הייתה לי הפתעה, סיפרתי לכם שהייתי באיראן, בהרים הגבוהים שם, כמעט חודש ב-73, והיה שם צמח בשם אנדרוסקה, ממשפחת הרקפתיים, אז יש את המין הזה שרואים אותה אנדרוסקה שם, ויש את המין הזה, כן, כולם גדלים בברנגל. תראו, לפני שהוא פורח הוא נראה ככה כמו קרית כזאת עם פרחים, ושהוא פורח באמת יוצא מן הכלל. עוד מינים כאלה קטנים עם פריחה מעניינת, תראו את הסוסוריה, כשהיא לפני הפריחה בטיול שהייתי בו, ואחרי שהיא פורחת, איך היא נראית. ואנחנו ממשיכים את הדריאס ממשפחת הוורדניים, ואת הלגוטיס ממשפחת הספטניים, ווולריאנה כדי להרגיע את העצבים, למרות שאי אפשר שם לא להיות רגוע, מהוולריאניים, וכמובן ארמריה מהסלמוניים, כמו שלמון שאתם מכירים, ומה הייתם אומרים על הצמח הזה שנקרא אלגנט פיינט בראש, כן, ממשפחת הלואניתיים, יש לו פרחים של כמו לואניתיים, וכנה לפדיקולריס, שהוא נקרא וולי פדיקולריס, בגלל הסמיכת פוך שיש לו. זכיתי באחד הטיולים גם לראות את הפדיקולריס הזה, קפיטטה, עם התפרחות היפהפיות האלה שלו, משפחת הלואניתיים. ותראו את את הציפורן שמפזרת את הזרעים בתוך הקפסולות האלה. אנחנו היום בעונה של קפסולות, אז הצמחים גם עושים קפסולה, ובתוך הקפסולה הזאת נמצאים הזרעים, וזה כמו בלון נפוח, יש רוח ויש רוחות חזקות שמה, מפזרות את הזרעים לכל עבר. ואתם, סיפרתי לכם שעבדתי בשדה בוקר, 3 שנים על התאמה של צמחי מדבר, כל פעם שאני רואה דברים כאלה, שפתאום פה ירוק ופה זה כל כך יפה, אז פה הקרקע רקפואה בחורף, וכאשר היא מפשירה, אז הנפח שלה גדל, ויש מקומות שהם למעלה, יש מקומות שהם יותר למטה, ובמקומות שהם נמוכים יותר, מתפתח הצמח הזה, פטיסטיסס, מהמשפחה של המורכבים, המשפחה של האסטריים, כמו שקוראים להם היום, וככה הם פורחים. ואיך אפשר לא להראות לכם את הסקסיפרגה, את בקע הצור, כן, בקע צור, איזה שם יפה מהמשפחה הזאת, הקינג של האדפטיישן של האזור הארקטי, הסקסיפרגות, למיניהן, צילמתי לכם כל מיני סקסיפרגות באי ורנגל, ואחד היפים שבהם הוא נקרא ספיידר, פלנט, בגלל שהוא שולח שלוחות כאלה, כמו של עכביש. תראו כמה שזה יפה. טוב, ככה על רגל אחת, מקצת מהצמחים שאני מראה בהרצאות שלי שם, ואנחנו מגיעים לקרח. אם הזודיאקים עולים על הקרח, הולכים על הקרח, זה כיף מאוד מאוד נחמד, בתקווה שאתה לא דורך על מקום שכבר נמס ואתה שוקע בו כמובן, אבל עם האונייה שלנו, אנחנו, הספינה שלנו מסוגלת בלי בעיה לעבור את האזורים האלה, כמו שאתם רואים, כל הפלטות האלה של הקרח הימי. אתם זוכרים שאנחנו מדברים על קרח ימי. כן? ככה זה נראה. ככה זה נראה, תראו את האונייה הקטנה, אני אראה לכם אחר כך את השוברת קרח האמיתית,
אבל איתה עשיתי גם את אנטרקטיקה שאתם יודעים. אז תראו איך היא עוברת, ואנחנו מתקדמים על הקרח, אנחנו לא סתם חוצים את הקרח, גם כדי להגיע לברנגל, וגם, הנה תראו את הקרח איך הוא הולך ונסדק, אפשר לתת הרצאה על נדידת הלוחות, אפשר לתת מהסיפור של האונייה, כשרואים את כל הלוחות האלה שנסדקות ונעות כתוצאה מזה שהאונייה עוברת עליהם. היא לא שוברת את הקרח, היא עולה על הקרח ומהמשקל שלה היא סודקת אותו ומפתנת. טוב, אנחנו נמשיך, נראה פה את הוולרוסים, את הנפתנים על קרח, כי זה בית הגידול שהם אוהבים להיות עליו. שם גם לפעמים דוב הקוטב תופס אותם, ואיך לא, אני חייב להראות לכם אותו, אני חייב באמת להראות לכם אותו, אני חייב להראות לכם אותם גם על קרח, ככה זה נראה. ככה זה נראה, אנחנו מתקרבים לקרח וכולם קופצים למים, כמו שראיתי לכם בשבוע שעבר שהם קפצו ממערה, אבל לא מקרח. הם פה כולם עלו לנוח והם קופצים למים מהקרחון שהם נמצאים, אחר כך הם פחות פחדו מאיתנו. הנה, באמת אתם יכולים לראות אותם שוחים פה בקרבתנו, ממרחק לא גדול. אתם רואים ככה, תראו עוד מעט את הזכר הזה, נורא חשוב לי להראות לכם איך הוא נע על קרח, תכף תראו, אני תכף אזיז את המצלמה ותכף תראו, אני חושב שבסרטון הזה אני ראיתי אותו, איפה הזכר, תראו אותו איך הוא הולך, הוא נעזר, תכף, אוקיי. אוקיי, תראו איך הוא הולך, יש לו מפרקים כאן, ולפעמים הוא נעזר בחטים האלה כדי להתקדם על הקרח. כן, זאת הזדמנות הייתה שלי להראות לכם את הדבר הזה. את זה צילמתי רק בקיץ שעבר, זכיתי לראות בשלוש פעמים, ואז גם הם, תראו אותם עם המשקל הזה של למעלה מטונה, הם קופצים כולם למים ומסתכלים עלינו בפליאה. תוך כדי השחייה והצלילה שלהם, כשכל פעם עולים למעלה ומרביצים איזה שלוק מהריאות עם איזשהו זרזיף של מים למעלה, אפשר היה לשמוע את זה, גם כן עם כל מיני שאגות, בקודם אני הראיתי לכם, קצת השארתי קול, כאן הם, אנחנו, תראו אותם בתוך המים, שוחים בתוך המים, צילמתי אותם שוחים בתוך המים, תראו אותם את איזה דבר מדהים זה היה, לא תמיד אתה יכול לראות אותם, כן, הם נמצאים על החוף, אתה לא יכול לראות אותם, אתה לא יכול לראות אותם מזה, אבל פה מהספינה, הם פשוט יכולתי לעמוד למעלה ולראות אותם שהם צוללים בתוך המים. בואו נמשיך, אם יש לי כל כך הרבה מה להראות לכם, לא באנו לראות רק נפתנים, אנחנו רוצים לראות דובים, ופתאום, תוך כדי זה שהיא חותכת את הקרח, פתאום רואים דובי קוטב. מה זה? מה זה? ספארי של שלמה שיראה לנו מאפריקה? שיש שם עדר של, אני יודע, מאות אלפי, בנדידה, מאות אלפי גנו, וזמרות וכן הלאה? פתאום, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כן? קרה כאן משהו. ומה קרה? למרות שהם סוליטריים מאוד, לא סובלים אחד את השני. זכר שמגיע לנקבה עם קטנים, הוא נוטה לאכול, להרוג אותם ולאכול אותם. גם כדי שהוא יצא, כמו, כדי שהוא יוכל להזדווג, כי רק אז היא תיכנס לאיחום. בכל אופן, זה מדהים היה לראות כמה הדובים היו הרבה יותר חכמים מאיתנו, ושמזדמן להם כמות גדולה יחסית של מזון, הם סובלים אחד את השני. לא נורא. לא צריך ריחוק חברתי כשאין קורונה. תראו אותם, עדיין בהתחלה המזג הרע לפעמים בא לידי ביטוי, הנה הדוב הזה רוצה לעלות למעלה, והדוב השני לא נותן לו, כן? אבל בסופו של דבר, כמו חברים טובים, כמו בקיבוץ, הם אוכלים את הנפתן הזה ביחד.
והם אוכלים ואוכלים ואוכלים ואוכלים. ראיתי לכם אנשים שצדים נפתן בהרצאה הקודמת שלי, תראו פה את הצייד עם הדם של הנפתן, כנראה שהוא היה חולה, אולי היה פצוע, אני לא יודע, היה שם דוב זכר גדול שאולי הוא לחד אותו, והוא, כמה הוא יכול לאכול מ-1.8 טון, כן? אז באים החבר'ה האחרים, הריחו, והם משתתפים בחינגת, תראו את הבטנים שלהם, הם, כן? זה כמו בסעודה מפסקת לפני שאנחנו הולכים לצום, אוכלים ואוכלים ואוכלים, כן? וככה הם אוכלים, כאילו שהם אוכלים מקרוני כזה שאנחנו אוכלים, וככה זה נמשך בין השיניים, כן? את האור ואת הגידים, והנה תראו, הוא הכניס את כל הראש, הזכר הגדול הזה שסיפרתי לכם, זה הנפתן, הכניס את הכל לתוך הראש, לתוך הגוף של הנפתן, הוא אוכל ואוכל ואוכל, הוא עומד ומסתכל בעייפות כזאת, כן? כי באמת לא כל יום נקראת כזאת ארוחה. עכשיו, הדובים האלה לא אוכלים רק ככה, הם יכולים גם לאכול בתוך הים, בתוך המים, אז בואו תראו, תראו אותו, איך, זה בקיץ הקודם, אתם רואים את החבל? החבל הזה, זה המקומים ניסו ללכוד את הלוויתן הזה והוא ברח להם, אבל הם הרגו אותו, הוא מת מהלכידה והוא מת במים, ואז כל הדובים באים לאכול. יש לי את הסרטונים, אני כמובן אשלח לכם את כל הסרטונים והרבה יותר ממה שאני מראה היום, זה הכל מהטיול, מהשלושה טיולים האחרונים שעשיתי ביולי, אוגוסט, בשנה שעברה. תראו את השרידים של, הנה אתם רואים את החבל, הנה רואים שם חבל של המקומיים שניסו ללכוד את, הנה החבל, החבל הצהוב שם, שניסו ללכוד את הלוויתן, והדובים הגיעו לכאן ואוכלים את השירים שלו, וזה נורא יפה היה לראות, פעם ראשונה שראיתי איך דוב קוטב צולל בתוך המים, לא רק אוכל ככה, אלא ממש צולל בתוך המים, אין לי מצלמה שיכולתי לצלם אותו בתוך המים, אבל מדי פעם הוא צולל בתוך המים ואוכל מהחלקים שהמועדפים עליו שם. הנה תראו איך הוא ממש צולל בתוך המים, הם שחיינים מצוינים, הם יכולים לעבור 800 קילומטר הרי, ובצורה כזאת לאכול מהלוויתן. אנחנו ממשיכים ומגיעים כאן לוורנגל באוגוסט, סוף יולי אוגוסט, שעדיין הקרח היבשתי נמצא וכאן הקרח הימי. דובות הקוטב יכולות להמליט רק בתוך קרח יבשתי, לא על קרח ימי. אחד המקומות הצפופים בעולם, בכל העולם של המלטות של דובות קוטב, זה וורנגל, רבותיי, זה פריבילגיה מאוד גדולה, כן? כל, בממוצע, על כל 10 קילומטר מרובע, יש המלטה של דובת קוטב. תראו אותה בתוך הזה, אתם רואים כאן, זה לא בתקופה, זה דובה שנשארה בה, המליטה כנראה, או שלא הצליח, ואני מצלמים אותה כאן ביולי, התחלת אוגוסט, היא פשוט המאורה הזאת משמשת לה כמקום שהיא מסתתרת בו וחיה בו. מדי פעם מכאן היא יוצאת לגיחות השונות שלה. אז כן, לחשוב שהנקבה הזאת מתעברת באפריל, והיא צריכה לאכול הרבה הרבה באביב, בהתחלה, כל זמן שיש קרח ימי ויכולה ללכוד את הגורי של כלבי ים וכלבי הים, ואז אם יש לה מספיק אוכל, העובר מתחיל להתפתח והיא ממליטה אותו בינואר. בינואר עד אפריל היא מניקה את העובר הזה שאני שוקל 0.5 קילו, ורק באפריל יוצאת איתה מחוצה כשהיא מפסידה 40% מהמשקל שלה. כן, תכף תראו אותה ככה עומדת באמת בפתח. יש לי פה עוד איזשהו סרטון, אני לא אספיק להראות לכם את כל הסרטונים. הנה אנחנו פה עומדים באונייה, וזה אמא עם גור בן 8 חודשים, אמרנו שהיא ממליטה אותו בינואר, סוף דצמבר ינואר, תראו איפה אנחנו, כן? האונייה חוצה, שוברת הקרח הגדולה הזאת, זה בקיץ האחרון, היא שוברת את הקרח והם פשוט התקרבו אלינו, זה לא יאומן, תראו את המרחק,
הם מריחים את האוכל של השפים הניו זילנדים שהכינו לנו, והם מקנאים בנו. הנה, תורים, יש לה שני גורים, בני 8 חודשים, ככה הם נראים כשהם בני 8 חודשים, הם נשארים עם האימא עד לגיל 2, במיוחד אם זה דובה, והם כל דבר לומדים ממנה, כל דבר, והם פשוט, זה כמו בסרט מתח, אתה נמצא, תראו באיזה מרחק אנחנו נמצאים מהם, והם ככה עומדים ומסתכלים אלינו. אני מתנצל שאני לא יכול להראות לכם את הכל, אמרתי שאני אשלח לכם ותוכלו לראות, אבל אני רוצה להראות לכם דבר נהדר כאן בסוף הסרטון הזה, מה שהאימא עושה, אז הגורים עושים, היא עוברת לכאן, שוחה במים, אמרנו שאין שום בעיה, הם יכולים לעבור, ותראו, הם עושים אמבטיית קרח, הם עושים גליצ'ה, האמא מתגלצ'ת בקרח, והקטנים בדיוק אחריה, קוף אחרי בן אדם, דוב אחרי בן אדם, תראו איך הם נהנים, איך הם נהנים, הנה הוא ככה מחליק, וגם ההוא, גם השני מחליק איתה, באמת מראות ש... לא שכחים אותם. בואו נמשיך, כי יש לי עוד הרבה מה להראות לכם. תראו את הפתח הזה, כמו זרבובית של הקומקום, כאשר רואים אותה, את ורנגל כמו שצריך, וכאשר יש ערפל, ורואים את זה מזדקר מעל הערפל, והמצוקים שם כל כך מיוחדים, וכל כך עשירים בציפורים, כמובן שואל קוטב, זה לא השואל הכחול שראיתי לכם, המין האנדמי של קומנדר איילנד, אלא זה, הוא כן מחליף את הפרווה שלו ללבנה בחורף, ותראו, אלה המאורות שלו. החיים של היצורים כאן תלויים בלמינג, בשנה שאין הרבה למינג, את המחרסם, יש שני מינים של למינגים שם, אז אפשר לראות גולגלות של שואל קוטב, אלה האחורים של הלמינגים, אני אראה לכם אותם אחר כך, סנואו בנטינג זכר שנמצא כל השנה שם, אורח השלג, סנואו אול, זה הזכר שהוא לבן, הנקבה היא מנוקדת, הם באים מסיביר לדגור כאן בקיץ, ראינו הרבה מהם כאן, כמובן את כבש המושק שמגיע למשקל של 400 קילו, ובדיוק בתקופה שאנחנו נמצאים ביולי או אוגוסט, אפשר לפעמים לראות קרבות בין הסחרים, זה כמו שני טנקים שמתנגשים אחד בשני, ואנחנו פתאום כשרואים הרבה זודיאקים, אז יודעים שיש הרבה מאוד, שיש על מה להסתכל על החוף, יש פה נקבה עם שני קטנים שהם בני 8 חודשים, לא כמו קודם שראיתם, ואנחנו מתקרבים אליהם, היא עומדת על הרגליים האחוריות, מסתכלת עלינו, ובסופו של דבר מחליטה שהיא לא רוצה להתעסק עם החבר'ה האלה, ובורחת. אנחנו 103, תקראו במאמר שירה ואני שלחנו לכם, 103 דובי קוטב ראינו בטיול אחד, זה מספר מדהים, מדהים, זה לא, איך אמרנו? זה לא עדר של זברות באפריקה. ומכל זווית אתה נמצא, את כל זה אני מצלם מהזודיאק, ותכף אני הולך להפתיע אתכם, תראו את המראה של הדובים האלה, כן? בואו תראו, כן? את זה צילמתי, מהאונייה, כן? גם כן, תראו, הוא מריח אותנו ומתקרב אלינו, וזה נמשך ונמשך ונמשך, הוא לא יודע מה לעשות, הוא הולך ומתקרב וחוזר, אבל אין לי זמן להראות לכם את כל הזה, אבל לא כואב לי הלב, כי אני אשלח לכם את כל הסרטונים האלה, ותוכלו במסך גדול לראות אותם, יהיה לכם נורא נורא כיף. אבל אני, משהו שאני לא יכול לא להראות לכם, זה את הדוב הזה. זאת אחת חוויים, זה מה שאנחנו גם כותבים, יערה ואני, במאמר, זה הקוף הזה, זה הקוף, הדוב הזה שהלך והתקרב אלינו. יש לכם, לחלקים מכם יש כלבים שעושים לו לכלב, ודאי ראיתם שהוא עם האוזניים הקטנות לדוב חום, ראיתם איזה אוזניים גדולות? הרי הדוב הקוטב התפתח מדוב חום, תראו את האוזניים הקטנות, במקום קר לא כדאי שיהיה לך אוזניים גדולות. איך אומרים? אוזניים לקוטל. אז הוא ככה עמד, והוא לא ידע מה לעשות, והוא הלך והתקרב אלינו, את כל זה אני מצלם מהזודיאק, עוד מעט אני אראה לכם סרט, לא נוותר על זה, הוא לא יודע מה לעשות, הוא מריח אותנו, הוא רעב, כי בקיץ הם לא אוכלים, הם מחכים שהים יהיה מכוסה עוד פעם בקרח, כדי שהם יוכלו לתפוס את כלבי הים, ובבקשה, גבירותיי ורבותיי, הדבר הזה, הוא עומד ומסתכל, הוא לא יודע מה לעשות,
אני מצלם מהזודיאק, תסלחו לי שמדי פעם הזודיאק קופץ, אנחנו קרובים מאוד לחוף, מרחק של מטרים ספורים מהחוף, ואנחנו, אני לא, לא ידענו מה עומד לקרות, כמובן נהג הזודיאק היה עם הגז על היד, כדי שאם יקרה משהו מלפנים בזודיאק, כי הערה ואוסנת ישבו, ואני מאחוריהם, ותאמינו לי שאין לי שום כוונה חס וחלילה, חס וחלילה, שבני משפחתי יהיו בפרונט מול דוב כזה ששוקל כמעט 500 קילו, והוא רעב, מאוד רעב. אז תראו אותו, הוא הולך, הוא מתלבט, הוא לא יודע מה לעשות, והוא מתקרב אלינו, ומתקרב אלינו, ואנחנו לא יודעים לברוח, לא לברוח, זה אחד האירועים בטבע המדהימים ביותר שקרו לי, ואני מבטיח לשלוח לכם אותו. הוא עומד ומסתכל ומתלבט, רואים שהבן אדם, רואים שהדוב מתלבט, הוא לא יודע מה לעשות, ואנחנו לא יודעים מה יהיה. אם אבא שלי היה איתי בטיול, אז הוא היה חושב שסידרתי את זה עם הדוב, את כל זה, ושהכל יסתיים בהפי אנד, אבל לא ידענו את זה. תשאלו את יערה ואת אוסנת על זה. והוא הולך ומתקרב, אתם רואים שהידיים שלי קצת רועדות, שהוא הולך ומתקרב, תכף תראו, הוא נכנס ממש למים, מולנו, במרחק של מטרים ספורים, ותראו את ההתלבטות, הוא לא יודע מה לעשות, והולך ומתקרב, מריח אותנו, איזה ארוחה נהדרת יכולה להיות מהחבר'ה האלה, ואני כל כך רעב, תראו את הבטן המצומקת שלו, והוא הולך ומתקרב, הולך ומתקרב, תכף תראו שהוא מגיע לשפת המים, אנחנו עומדים, הנה שפת המים, אנחנו עומדים מרחק קצר משפת המים, הוא נכנס כולו למים, עומד ומסתכל עלינו, וכיו דרך נס, כיו מתי קסם, הוא מחליט לא להתעסק מאיתנו, והוא בורח מאיתנו, תכף תראו, זה הוציא מאיתנו הנחה כזאת של הקלה, לא ידענו מה עומד לקרות, והוא התחיל לרוץ, וכל פעם מסתכל אחורה שאנחנו לא עוטפים אחריו. אני לא רציתי לעשות פה את הרעש, כן, יש רעש של הים, והוא רץ ורץ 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 ורץ, אולי עד עכשיו כמעט באמת הוא רץ. תראו אותו, כמו הדובים החומים שראיתי לכם בשבוע שעבר בקמצ'טקה. הנה, מישהו צילם אותנו, הנה, המעילים הצהובים זה אוסנת וזה, ואני עם המעיל האדום פה, תראו, זה לפני שהוא נכנס למים, כאן שהוא הלך על החוף שצילמתי, והוא נכנס למים, הוא היה פה, אז תבינו על מה אנחנו מדברים. אנחנו הולכים עם השרביטן, עם השבטבט, כן, הצמח השרח הזה, עם אווזי שלג, הם מגיעים במאי, מטילים ביצה, ובאוגוסט, זה צעיר כבר, כן, אתם רואים, זה צעיר, זה בוגר, באוגוסט כבר הצעירים עפים איתם, כשהם מטילים, הם מאבדים את כושר התעופה שלהם, ויחד עם הצעירים מגדלים את הנוצות כדי לחזור את המסע הארוך הזה, באמת דרומה, הם מגיעים מקליפורניה ומקנדה, זה שתי אוכלוסיות שונות. בואו תראו את החוף הזה של ורנגל, תראו את הקרח הימי הצף, יש ימים כאלה בין ארבעים שהשמיים נצבעים בוורוד, ימים בלתי נשכחים, כאשר כשאתה מסתכל למים, כמעט בליל ירח מלא, גם אפשר לראות הרבה מאוד לוויתנים, ואני הולך להראות לכם הרבה לוויתנים, כל מיני מינים, במקרה הזה זה המפק, זה ארוך סנפיר, תראו, זה לפעמים 20 מטר, זה כל מה שהוא מוציא אוויר החוצה עם עדי המים, בגלל שהאוויר בחוץ קר, הם מתעדים והם נותנים את הדבר הזה. ראינו בכל מסע כזה מאות, אני אומר שנית, מאות לוויתנים, כי זה בדיוק המעבר של הלוויתנים, מאזורים הטרופיים לאזורים, הם באים פה לאכול 4-5 חודשים בשנה, וחוזרים אחר כך לאזורים הטרופיים, להתרבות, להזדווג, להמליט, וזהו, אז זה בדיוק במעבר הזה, אנחנו רואים אותם בשיטים האלה בקמצ'טקה ובוורנגל. לפעמים השמש מאירה בטיפות מים האלה, ומקבלים את הצבעים היפים האלה. תראו את הלוויתן האפור הזה, שהראיתי לכם אותו קודם מלמעלה, ולוויתן אחר, ההמפק עם הזנב הזה שלו,
תראו, מכל מיני זוויות אני מצלם לוויתנים מסביב, מסביב לזודיאק, מסביב לספינה. תראו באיזה מרחק אנחנו נמצאים מלוויתנים, כן? ובבקשה, תראו את הדבר הזה. זה המפק, כן? 28 טון, 18 מטר בערך, כן? זה הלוויתן הנפוץ ביותר. הציפורים זה short-tailed shearwater, זה יסעורים שהמוצא שלהם מטסמניה, זה הכל, תראו, זה עוד ועוד, זה רק חלק קטן, אני מראה לכם ממה שראינו. כל זה בקיץ הקודם, לא יאומן. אז השירווטר האלה באים מתסמניה, עושים מרחק אדיר כדי להגיע לפה לאכול, כי המים פה עשירים מאוד בגלל הקרח הימי שנמס. וכאן זה בואו-הד, אלנה איסלנדית היא נקרא. זה הלוויתן השני בגודלו בעולם, מגיע כמעט למאה טון. הוא יותר קטן מהלוויתן הכחול. על ידינו, תראו, תראו, תראו באיזה מרחק. תראו, תראו את הזנב, הוא כל כך גדול, זה לא מאלה שמעלים את הזנב למעלה, כמו הקטנים יותר, בין 80 ל-100 טון, באורך 20 מטר, זה משהו, זה ייצור אדיר, הם מותר להם לצוד 5 כאלה לילידים כאן, הנה תראו אותו עוד פעם, איזה מראה מלא הוד זה היה, ורק 5 בלנה גרילנדית כזאת, כמו שהם נקראים, right whale, זה נקרא right whale, כי הם כל כך פיספולים וקל יחסית לצוד אותם, אז קוראים להם לרוע מזל right whale. תראו את הדבר המדהים הזה. אז, וכל הזמן, כן, הארוך סנפיר, והאפור, והמינקי whale, והפין whale, כן, כל הזמן עופפים אותנו. בשום מקום בחיים לא ראיתי כמו כל כך הרבה לוויתנים כמו באזורים האלה שהם באים מהאוקיינוס הצפוני, מים צ'וקצ'י, דרומה דרך מיצרי ברינג, יורדים למטה דרך ים ברינג, דרומה לכיוון הטרופי. וזה נמשך ונמשך. אני גם כן, אני מצטער שאני לא יכול להראות לכם את זה, אבל לא כואב לי הלב, אמרנו, פשוט אתם תוכלו על פסח גדול, אני אשלח לכם את זה ותוכלו לראות. והשירווטר האלה, שורטייל שירווטר, היסעורים האלה, איפה שהוא אוכל, לפעמים חלק מהדגים או מהרקיחות או מהיצורים האחרים, לא יודע, אז הם באים, הם יודעים בדיוק איפה הם נמצאים, והם חופלים עליהם בתאפתנות אין קץ. אז תראו מאיזה מרחק, רבותיי, וזה נמשך ונמשך ונמשך, מאות, מאות לוויתנים בכל שייט. לא איזה לוויתן שרואים אותו מ-4 קילומטר ואומרים, זה ראינו שם איזה בוכתה של אוויר שהוא הוציא החוצה. אלא תראו מאיזה מרחק, אני מצלם את כל הצילומים האלה על ידינו, על ידינו. זה פשוט לא יאומן, אני נזכר ברגעים היפים האלה, יחד איתכם, זה היה רק בקיץ האחרון. אבל איך אמרנו? עוד יבואו ימים, ובאמת יבואו ימים. אז אנחנו ממשיכים, חוזרים פה לקולוצ'ין אינלט, ואחר כך באים לגבול בין רוסיה לבין אלסקה, לבין ארצות הברית, עובר כאן בין שני האיים האלה, דיומד איילנד. אז בואו נראה, זה אזור חשוב מאוד לכינון של הרבה ציפורי מים, קולוצ'ין אינלט הוא נקרא, תראו את צמח המים הזה, את ההיפוריס, וכמובן ציפור אוף מאוד מאוד נדיר וצפוי להכחדה, צוללן צהוב מקור הוא נקרא, שמקנן שם, אם באתם את הלוח השחמט שלכם, אתם יכולים להשתמש בלוח הזה של הצוללן. ואנחנו מגיעים לגבול בין אלסקה, באמצע מיצרי ברינג, בין אלסקה לבין כף ג'נייב בצ'וקוטקה, זהו האי, הם היו פעם תושבים מקומיים, הם הסירו אותם, ויש פה תחנת גבול רוסית, ובמרחק של 4 קילומטר האי הקטן האמריקאי, תארו לכם מה היה פה במלחמה הקרה, איזה כלים היו פה. וכמובן אורקה, לוויתן קטלן,
ופין וייל, זה גם כן לוויתן מאוד גדול, שבואו תראו איך הוא, אחד צולל ואחד עולה. זה לא יומן, זה הכל על יד הספינה. ואם אתם רוצים לראות משהו שאתם חייבים לראות, אפילו שאנחנו, רגע, רק רגע, כן? זה מוטי וייל, מהספינה, כן? זה נמשך ונמשך כדי להראות לכם את זה, ואנחנו ממשיכים, ואני מסיים את ההרצאה עם הסיפור הזה. שמעתם, סיפרתי לכם קודם על השורט טייל שיר ווטר, תוך כדי שייט, חשבנו שהטיול כמעט נגמר, אנחנו כותבים על זה במאמר, יערה ואני, ופתאום, כמו נחיל של הרבה, כל השמיים, כל הסביבה, מתכסה עם, עם העופות האלה שבאים, שהם דוגרים בתסמניה, תסמניה, ומגיעים אלפי קילומטר לכאן לאכול, מחליפים את הנוצות שלהם, ואז הם חוזרים. אז זכינו לראות דבר שגם כן, אולי פעם ראשונה פעם יחידה שאפשר לראות בחיים, את המראה הזה, תראו את עשרות אלפים של עופות שירווטר במים, ואני מצלם אותם לתומי, ופתאום לוויתנים, פתאום אני רואה בעינית של המצלמה לוויתן, אני לא ידעתי שיש פה לוויתנים, ותוך כדי הצילום של הציפורים, אני רואה לוויתנים, ופה זה המפק, ארוך סנפיר, למה הוא נקרא ארוך סנפיר? 5 מטר. אתם רואים, אני מצלם אותו קרוב מאוד לספינה, הוא עושה לנו כאילו הצגת תכלית, כאשר כל השורטל שירווטר, היסעורים האלה, נמצאים באופק, ותראו את אוסנת ואת יערה, ועוד גברת חברה שלנו, כן? שתראו איזה התרגשות, רואים את ההתרגשות, בואו נראה את הדבר הזה. בבקשה, כן? יש לי את זה ועוד משהו שאני פשוט חייב להראות לכם. אני לא יודע מה יש פשוט בסוף הסרטון הזה, אבל ככה זה נראה בהתחלה. ככה זה נראה בהתחלה. אני מצלם לי ציפורים, ורגע אני מזכיר את זה שאני טוב לשמוע אותי. אני מצלם לי את השירווטר האלה, נמצאים באלפיהן, תכונה גדולה. הקפטן שינה את המסלול שלו כדי שנוכל לראות אותם במי טבם, ועצר את הספינה, ואנחנו אפופים ב-360 מעלות עם השורט-טייל שירווטר האלה. וכנראה ככה עולים, יורדים, קופצים למים, ואני מצלם אותם, כמו שאתם רואים, לתומים. ותוך כדי זה שאני מצלם אותם באמת לתומי, חלקם עפים בצורה כזאת, חלקם נוחתים, אני מבסוט שזכיתי לדבר כזה. אבל ההפתעה היא לא נגמרה עם הציפורים, כמו שהבנתם קודם שצילמתי בתמונות הסטילס מהאירוע הזה. חשבנו שהטיול למעשה נגמר, אבל אלוהים זיכה אותנו במראה מיוחד במינו, באמת שאין בלתו. בטח ראיתם הרבה דברים בנשיונל ג'אוגרפיק, אבל ההתקרבות של הדובל אלינו, והאירוע הזה עם תראו, זה כמו אם ראיתם פעם הרבה, כן? זה לא יאומן, אם יכולתם לשמוע את הרחש של הכנפיים. אני מצלם לי פה את השיר ווטר ולא מאמין למה שאני רואה, ופתאום דרך העיני של המצלמה, תכף אתם תראו מה רואים כאן. אני לא מאמין למראה עיניי, כן? וזה ממש גלים, גלים שוטפים את הספינה מכל הכיוונים. הקפטן עצר כדי שאנחנו נהיה במרכז הדבר הזה. באמת הבלתי רגיל. פתאום לוויתנים, הנה, המפק, ארוך סנפיר. אני לא ידעתי שיש פה, לא התכוננתי לצלם לוויתנים. כי לפעמים רואים את שהאוויר עולה מהלוויתן, שהוא מנשים, אתם רואים, הנה תראו את ההמפק ממש קרוב לספינה, בבקשה, בבקשה, בבקשה. כן? אז אתה רואה, אתה מתכונן לצלם לוויתנים, פה לא ידעתי שאני מצלם לוויתנים, ראיתי אותם רק אחר כך, תוך כדי ההסתכלות בעינית שאני מצלם ציפורים, אז ככה, אלוהים לפעמים יודע לפצות
בדרך שלו, הלך לחפש אתונות ומצא מלוכה, כמו שנאמר, כן? ותראו עוד ועוד ועוד לוויתנים, ויכולתי להראות לכם את זה עוד ועוד ועוד, אבל יש משהו שאני לא יכול לוותר ולא להראות לכם, זה יהיה הסרטון האחרון, הנה תראו את הדבר הזה, תראו את ה... זה לא יאומן, פשוט לא יאומן, המראה הזה ש... מלווה אותי הרבה פעמים ההתרגשות שראיתם קודם את אסנת ויערה מהמראות האלה של, של ההיצ'קוקים האלה שאפפו אותנו, כן? אז לקראת סיום, אני, זה הדוב שבא אלינו לפני שהוא נכנס למים. פה זה תמונה שאני, זה עם המעיל האדום, ואסנת ו... אסנת ויערה נמצאות פה בזודיאק, אנחנו יושבים ראשונים, כן? רצו שיוכלו ראשון את הישראלים. ואתם רואים כאן, תראו איפה הזודיאק, ותראו באיזה מרחק הוא נכנס למים. כאן הוא לפני שנכנס למים. נכון שראיתי לכם שהוא נכנס למים? נכון. אז תראו, בחרו את התמונה הזאת בכל התמונות של החברה, הם, כן, הם זה. עכשיו, מה אני אגיד לכם? להגיד לכם שלום עכשיו? לא. יש משהו שתמיד אני אוהב להיפרד מכם, בימי הקורונה, העליזים האלה, ויש לי פה סרטונים קצרים, שאספתי אותם, שהראינו אותם לאנשים באחד משלושת המסעות בשנה שעברה, וברשותכם אנחנו נסיים איתם את ההרצאה. בואו תראו, יושבים כאן בזאת, ראיתם כאן את הלוויתן באיזה מרחק? המומים, הוא נכנס מתחת, יוצא מהצד השני, באמת, באמת, אם מדובר על לוויתנים, תראו, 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 זה אורקה, קילר וויל, 10 טון. כן, זה, זה, זה פשוט, אתה מהופנת ביום כזה יפה שם, במיצרים האלה, קרוב לזה, מיצרי ברינג, כן, תראו את הדורסל פין שלה, ובלילות ירח, המפלצת הזאת, ככה זה נראה מרחפן, זה לא צילום שלי כמובן, ככה זה, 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 אתה עומד למעלה על הסיפון, והחיה הזאת מפתח את הקרח, וזה הלוויתן הזה שראיתי לכם משנה שעברה, שהראיתי לכם דוף צולל מתחתיו, הייתה פה נקבה עם קטנצ'יק, זה צילום שלי, הוא עבר על הלוויתן, כן, עבר איזה דוב על ידה והבריחה אותו, זה גם כן צילום שלי של, של הנקבה עם הקטנצ'יק עומד על ידה, ותראו, זה, זה סרטון שלי, הוא, מה שאימא שלו עושה, הוא עושה, היא רוצה לרדת למים, הם אכלו, תראו את הפתנים שלהם מלאים, הוא יורד למים, הוא יורד למים החמוד הזה, והוא קופץ, ואופ, אופ, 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 כמעט נפל למטה. אבל היא חוזרת אליו, אמא יש רק אחת, אני לא יודע מה בדיוק היא אמרה לו שהיא פתחה את הפה, אבל הנה הם יחד מאושרים. ותראו את המפלצת הזאת, את הקפטן קלבניקוב, חלבניקוב, איך פותחת, חותך, זה, מ, זה, מ, זה מרחפן כמובן, מצלמים איך שהיא חותכת את ה... קרח הימי כמו חמאה, ואפשר לשים גם מצלמה בחרטום של הספינה, עם הפטיש והמגל, כמובן, כן, איך היא, פשוט יפה לראות איך היא חותכת את הקרח. תודו שלא יכולתי שלא להראות לכם שדות של פרחים בברנגל. הנה פה אתם רואים אותנו מסתובבים פה שדות. כל הפרחים שראיתי לכם אותם קודם. איך אפשר? אין דבר כזה. זה מסק אוקס, כבש המוש. ותראו את שועל הקוטב הזה. ככה הוא נראה בקיץ, והמסק אוקס, איזה גלופ הוא הרביץ, כן? והשניים לפני שנלחמו, הם עושים ככה, חופרים גם כן, כמו פרים בזירה. וזה הלמינג שסיפרתי לכם, שכל שרשרת המזון תלויה בשנה של למינג. יש למינג? כולם השואלים, הסנואי אול, כולם חוגגים. שנה גרועה, זה שבעיה. אז תראו את ה... קפטן חלבניקוב שובר את הקרח הזאת, איך היא הולכת ומתקדמת. תכף אני ממש ממש מסיים, אבל אתם מבינים ש...
לא יכולתי ללכת היום לישון ולא להראות לכם את זה, כדי, הנה תראו אותה, זה מרחפן רבותיי, תראו את המראה הזה, תראו את המראה הזה, מרחפן, תראו איך היא שוברת את הקרח, היא פשוט עולה ושוברת, שוברת את הקרח, יש לה 6 מנועים, כל מנוע כמו הר, וככה נמצא, נראה ורנגל מרחפן, תראו את היום, וזהו, עם זה אני רוצה לסיים, עם הלוויתן האפור מהמצוק, מהמצוק רבותיי, שהלכנו לראות ציפורים, ופתאום אנחנו רואים את הלוויתן הכחול הזה מהמצוק, מראה בלתי נשכח, שאותו אני רוצה שתיקחו היום מתחת לשמיכת הפוך, כשתצללו בלילה מתחתה, כדי להיזכר בדברים היפים האלה. אנחנו ניפגש, כמו שאמרנו, בעוד שבועיים כעת חיה, התחלתי בגלאפגוס בדרום אמריקה, ונגמור בצ'ילי ארגנטינה, גם כן כמה פעמים הייתי שם? 13 פעמים, אני מבטיח לכם שיהיה מעניין. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. חברים, אנחנו באמת, הייתה פה הרצאה מדהימה, ובאמת כבר אנחנו מתקרבים לשעה 8, משה. היה באמת מדהים, ועוד רגע, מי שרוצה יכול לפתוח את המצלמות שלו. ככה, אספתי הרבה מאוד שאלות, האמת, לאורך ההרצאה. הנה, אתה רואה כאן, עומרי כאן כבר מוחא כפיים עם ריאקשן כאלה, מה זה? לכבוד הוא לי. כן, כן, היו הרבה מאוד אנשים בהרצאה, ומאוד מאוד נהנו ממנה, ככה קיבלת הרבה מאוד פידבקים טובים. חברים, אני גם פותחת את הצ'אט, אתם יכולים לכתוב לכולם ככה, אני צריך לקבל את הקומפלימנטים, זה פילי הטבע, חבריה, רק שיהיה לנו שכל לשמור עליהם. כן, אבל יש גם את החוכמה, איך אומרים, גם להגיע לשם וגם לספר ולשתף את כולם, שזה באמת תודה גדולה לך על הדבר הזה, שאתה באמת נותן לנו הצצה למקומות שרובנו לא היינו בהם, ואולי חלקנו לא בטוח שנגיע אליהם, אז זה ככה. אם שרה ילדה בגיל 90, ואפילו היא חייכה שאמרו לה שהיא לא תלד, אנחנו כולנו מחייכים. מצוין, תודה רבה. אז ככה אני אשאל אותך, נתחיל בשאלות, וננסה ככה, אני לא בטוחה שנספיק על הכל, גם פה עכשיו ננסה ככה לענות יחסית מהר, כדי שנספיק כמה שיותר שאלות. אז שאלו, מה הסיבה שדובי הקוטב התרכזו דווקא באי ורנגל? הרי יש עוד הרבה קילומטרים של, אלפי קילומטרים של יבשה ארקטית באותה סביבה, גם בגרינלנד וצפון קנדה, מה הסיבה שדווקא הם התרכזו שם? ראיתם שהאי הזה הוא באמת מבודד, יש גם בסיביר, לפעמים בפעם האחרונה ראינו באנדיר דוב קוטב, שזה בגלל ההתחממות הגלובלית גם, אבל בכל אופן, האי ורנגל קודם כל, הוא אחד המקומות, כמו שאמרתי, הצפופים ביותר שדובי קוטב ממליטים עליו. אין עוד מקום עם צפיפות כזאת של המלטות, כי הוא מתאים להם מאוד. הרבה מאוד דובי קוטב מאלסקה, מכל הסביבה, באים לכאן, הולכים על הקרח, כי בחורף הים קפוא, הולכים על הקרח, ושם הם ממליטים. עכשיו, בקיץ, אין ים, אין להם מה לאכול, מה הם יעשו? הם ישחו כל היום? הם עולים למקום הכי קרוב אליהם, והמקום הכי קרוב אליהם, שהם יכולים אולי גם למצוא איזה חטיף קטן בו, איזה למינג, איזה משהו אחר, זה האי ורנגל. אז העובדה שסיפרתי לכם, ואנחנו כותבים את זה יערה ואני במאמר, שראינו 103 דובי קוטב בביקור אחד בוורנגל, זה לא רק שהוא באמת עשיר מאוד, אלא גם כתוצאה מההקעה האקולוגית הזאת, שהקיץ שלהם הולך ומתרחב, והם צריכים לחכות לחורף של הקיפאון של המים. איפה הם יבואו? הם באים לאי, הם שמה, הם נמצאים באיזשהו צום, מחכים שהים יקפא עוד פעם כדי שהם יוכלו לצוד. אז האי הזה, הבידוד שלו, הניסיון שיש להם שם, שלא צדים אותם ולא זה, גורם לכך שזה מבין המקומות שראיתי בחיים שלי, אחד המקומות, אין
עוד מקום שאפשר לראות, לא יודע, לא רוצה להגיד סתם, אני אף פעם לא ראיתי בחוץ מה שבברנגל 103 דובי קוטב במסע אחד, בשפיצברגן ראיתי 15, ראיתי, אני יודע, סדרי הגודל האלה, כן, לא רואים 100, מה פתאום? גם לא רואים 10,000, לא רואים 10,000 נפתנים, בכל שפיצברגן יש 2,500 נפתנים, לא משנה. אז המיקום, זה מה שניסיתי להעביר לכם, המיקום של ורנגל, ההיסטוריה שלו, ההיסטוריה האקלימית, ההיסטוריה הגיאולוגית, כל זה, העובדה שהוא לא היה מכוסה בקרח, כל הדברים האלה נותנים לו ייחוד שאין בלתו, אין בלתו. כמה אנשים, כמה מכם שמעו על ורנגל לפניכם? שמעתם כולכם על אנטארקטיקה? שמעתם על שפיצברגן? עם כל הכבוד. שמעתם על גרינלנד, שאולי ניתן עליה, נספר על... אבל ורנגל, מי שמע? וזה אחד המקומות המדהימים שיש בגלובוס, רבותיי. מקום שאין בלתו. אוקיי, בהחלט נראה ככה מהצילומים והסרטונים ככה ששיתפת איתנו הערב. באיזה שפה הם מדברים שם? מה שפת המקומיים? בוורנגל... בוורנגל אין בכלל תושבים, זה רק ריינג'רים ומחנה צבאי, אז כמובן רק רוסית. בצ'וקוטקה הם גם הילידים מהבני שבט הצ'וקצ'י ואחרים, הם מדברים כבר רוסית, אבל יש להם את יש להם גם את הניבים המקומיים, ניבים בהחלט גם צ'וקצ'י, אבל שפת העל שמחברת את כולם זה באמת השפה הרוסית. עשו להם עוול מאוד גדול, כמו שהזכרתי קודם, שלמשל באיים האלה, בגבול בין ארצות הברית לאלסקה, הם הוציאו את כל המקומיים לשם כדי לבנות מחנה צבאי. או בכיף ג'נייב, שהוא גם כן מקום אסטרטגי. אני פגשתי מישהי באיזה כפר, שהיא סיפרה שהייתה ב-54, הוציאו אותה מהענוקה, מהכפר הזה, ועד עכשיו היא בוכה, כי זה היה כל אורך החיים שלהם, הם היו בדיוק במיצרי ברינג, שם הם ראו את הנדידה של הלוויתנים, שם הם צדו אותם, והסובייטים הכריחו אותם לחיות חיים אחרים, והם עד היום ככה זועקים וכואבים את הזיכרונות מעבר. אז יש להם שפה שלהם, אבל יש שפת העל הרוסית, היא זאת שמאפשרת לתקשר. אוקיי, הראית מקודם ממש את המקומיים שהם צדים את הלוויתנים. נשאלה שאלה, איך מתבצע הצייד הזה? הצייד הזה מתבצע בצורה מאוד אכזרית. הם תופסים את עם צלצל, ואחר כך הם יורים הרבה יריות בראש של של הלוויתן, ולוקח המון זמן עד שהלוויתן מת. היתרון של לוויתן אפור מבחינתם זה שהוא לא שוקע אחרי שצדים אותו, סיפרתי לכם. הוא גם נמצא במקום מאוד מאוד רדוד, כי האוכל שלהם הוא במקום מאוד מאוד רדוד. הלוויתן האפור עושה את המסלול הכי ארוך שלא אוף, אלא יונק עושה בעולם, 23,000 קילומטר, מקליפורניה, מבאה קליפורניה עד לשם הם מגיעים, לאוקיינוס הארקטי. בכל אופן, החברים שלהם מאלסקה, הרי כל האינואטים שנמצאים באלסקה, זה בני אותו שבט של הצ'וקצ'י גם כן, אז יש להם בני משפחה רחוקים שנמצאים באלסקה. החבר'ה מאלסקה, כתבנו את זה במאמר, יש להם שיטה שמין פצצה כזאת שפוגעת בלוויתן והורגת אותו מיד בלי איסורים, והם רצו לתת להם, שיצודו גם הם לוויתנים בדרך הזאת, אבל הרוסים לא מסכימים, הם אומרים שהם לא מסכימים שיעבירו כלי נשק ממקום למקום, אז הם ממשיכים בצייד האכזרי הזה לרוע מזל. אוקיי. שואלו לגבי האוריות, האם הן חיות באופן קבוע על האי או שהן נודדות לדרום בחורף? חבריה, מה אוריה תעשה? אחרי כל ההרצאות שלי, מה אוריה תעשה בחורף שמה? זה הכל מכוסה בשלג, הכל מכוסה בקרח. הן נודדות דרומה, כל ציפורי הים האלה,
העופות הימיים נודדים דרומה, מעבירים את החורף במקומות חמים יותר, שהם יכולים לאכול, יכולים לזה, ולא בטמפרטורה כזאת, ורק במאי, בסוף אפריל, מאי, הן מגיעות לכאן כדי להזדווג, כדי להטיל ביצים, כדי לגדל את הצאצאים, ועם הצאצאים הם יורדים איתם חזרה דרומה. כמו שסיפרתי על אבוזי השלג, ככה זה האוריות, ככה זה האלקות, ככה זה תיקוני הים, כולם לפי העיקרון הזה, אין להם שם מה לעשות בחורף. גם אתם זוכרים את ה-Snowy Owl, האורח השלג הלבן הזה, הזכר היפה הזה. דרך אגב, Snowy Owl, כמו, אתם מכירים כולכם את ה... את הבאז שלנו שמרפרף באוויר, ואז הוא רואה את הלטאה או את הזוחל וצולל מהאוויר ותופס אותו, גם הוא תופס ככה את הלמינגים, הוא ממש מרפרף באוויר כמו חוויי, כמו באז, ותופס את הטרף שלו. אז הם באים רק בקיץ, רבותיי. יש כמה מינים שנשארים בחורף. כבש המושק, מסק אופס, כן? הוא כל השנה שם. אבל ראיתם איזה פרווה יש לו, כן? שועל השלג מחליף את הפרווה שלו בחורף ללבן, ובקיץ לחום, כמו שראיתם. אז זאבים יש שם. אז הם נמצאים שם כל השנה. אבל עופות הימיים הם באים בהמוניהם לדגור שם. אוקיי, אז שאלו פה לגבי החודשים שבהם יוצאים למסע הזה, והאם יש יתושים בחודשים האלה? יכולים להיות יתושים, האזורים של היתושים הם הרבה יותר דרומיים, בדרך כלל יותר בקמצ'טקה. בקמצ'טקה, תלוי באיזה עונה מגיעים, היתושים יש להם ערך מאוד גדול. בכל המקומות האלה, מי שמכן תהיה באלסקה, בגרינלנד, במקומות האלה, יש הרבה מאוד יתושים, כי זה הבסיס של שרשרת המזון. הציפורים האלה שבאות לשם בקיץ, בין היתר, מה הם יאכלו? אני לא מדבר על ציפורי הים. היתושים זה הבסיס של שרשרת המזון. הרבה פעמים שעוקץ אותנו יתוש, אנחנו אומרים, בשביל מה יש בעולם יתושים? אז זה הפלאפל של החבר'ה האלה שחיים שם בקיץ. אז בדרך כלל מהזיכרון שלי בוורנגל, אני לא זוכר מהשש פעמים שהייתי שם שהיה משהו בלתי נסבל של יתושים. תמיד כדאי לקנות איזושהי רשת בכיס, ואם יש איזושהי בעיה שמים את הרשת על הראש. אני אראה לכם בהזדמנות תמונות שלי עם רשת כזאת, גם בגרינלנד וגם באלסקה וגם בקמצ'טקה, אבל זה לא בעיה כזאת שאי אפשר להתמודד איתה. נשאלו, ראית באמת גם סרטון ככה שהלוויתן מאוד מאוד קרוב אליכם וככה עובר מתחת לזודיאק, יש איזו סכנה שהוא יהפוך את הזודיאק? שומר פתאים אדוני, מה אני אגיד לכם? להגיד שלא, אני לא יודע, אני לא מומחה. קרה פעם? לא ידוע לי, לא ידוע לי, ממש לא ידוע לי, אנחנו שמחנו מאוד שזה קרה. כן. אני מאמינה. טוב, שאלו לגבי מה המחיר של הטיול, מה המחיר של טיול כזה? חבר'ה, עזבו עכשיו מחיר, קודם שיהיה טיול, מה אתם שואלים אותי על מחיר? היה לי שכן קורדי שאמר שכסף וזהב מטהר ממזרים. מה עכשיו אנחנו מדברים על מחיר? קודם שיהיה טיול, אתם יודעים, אמרתי לכם שטיולים עם שייט, אפילו שזה בגלאפגוס, אפילו שזה במקומות נוספים, בשפיצברגן, בכל מקום, הם טיולים, ברגע שאתה טיול עם שייט וכולל הכל, עם הספינה שמשנית לך בית מלון, עם כל הדברים האלה, זה עולה הרבה מאוד כסף. אז כשיהיו הטיולים האלה, אחרי שימצאו חיסון ונוכל כולנו לקבל אותו, נדבר ביזנס. אוקיי, אם מישהו עוד נמצא כאן והוא רוצה גם לפנות באופן אישי לפרופסור משה אגמי, אתם יכולים להשאיר את המייל ולכתוב לפרופסור משה אגמי במייל, והוא יענה לכם בשמחה רבה, נכון משה? איזה שאלה.
אז אתם יכולים לרשום, אני מעבירה לו אחרי זה את הצ'אט, ותוכלו להמשיך ולדבר איתו, להתכתב איתו, אם יש לכם איזו שאלה. אז רגע, טוב, מישהי כתבה, שאלה שאלה, אם כשמטיילים על אדמת ורנגל, אם מה קורה, אם פתאום נתקלים בדוב קוטב, ואם זה קורה דבר כזה. זה דבר מדהים. בשפיצברגן אנחנו מטיילים שמה, עם רובים, הרנג'רים נמצאים עם רובים. כל הטיולים שלנו, של מה שראיתם, באף מקרה לא היינו עם רובה. אנחנו כותבים על זה במאמר, יערה ואני. האבא של אחת הבחורות שמדריכות איתנו, עשה מחקר על הדובים האלה וחי שם איתם במשך הרבה מאוד שנה. מחקר של 20 שנה עוד בתקופה של ברית המועצות, והוא הסתדר בלי נשק, עם מקל. אנחנו הולכים עם נבוט, עם נבוט גדול שהולכים, ויש שם את השיטה הזאת, שגם לוקחים איתנו זיקוקים כזה. פעם אחת, בשנה שעברה, הייתי 3 פעמים, סיפרתי לכם, בפעם הראשונה, אסנת הייתה איתי, אחר כך הייתי חודש לבד, ואחר כך יערה בא איתי לקמצ'טקה שראיתם בשבוע שעבר. אז אסנת יכולה להעיד שבשנה שעברה, שבמסע הראשון של ורנגל, הגענו לאיזה מקום, ופתאום דוב, כמו שהיה עם ספינת הזודיאק, התחיל לרוץ אלינו. לא יודע, התחיל פשוט לרוץ אלינו. וזה לא היה נעים, אז אחד הרנג'רים ירה זיקוק כזה באוויר, וברגע שהוא שמע את הרעש, הוא ברח כל עוד נפשו בו. אז אנחנו לא, אף פעם דוב קוטב בוורנגל, אף פעם לא פצע בן אדם, ואף פעם לא ירו בדוב קוטב, גם לא לפצוע אותו. זה איזשהו פלא. בניגוד לשפיצברגן, ששם יש הרבה יותר אנשים, ששמעתם לא מזמן שהם הרגו דוב קוטב, נדמה לי שהרג איזשהו רנג'ר או משהו כזה, קראתי באינטרנט לפני, אני חושב שאתם יודעים על מה אני מדבר. אז כאן, מהבחינה הזאת, זה פשוט פנטסטי. אז רק צריך להסתייד באיזשהו נבוט רציני, נבוט שאנחנו יכולים להשתמש בו גם לצרכים אחרים כנראה, ומסתדרים עם זה עד היום בצורה מאוד מאוד בטוחה. כן, סך הכל נראה שאתה מרגיש שם מאוד בבית כבר. מרוב ביקורים זה כבר נשמע שזה ככה... כן, זה חוויה, זה עד יומך האחרון אתה זוכר את החוויות האלה. אף אחד לא יכול לקחת אותו ממך, באמת, הדוב הזה שהתקרב אלינו, אסנת ויערה היו איתי בסירה הזאת. אנחנו יושבים לפעמים לאכול, והמחזה הזה עולה לנו, וזה אי אפשר לשכוח דברים כאלה, כן? אתה מרגיש שהתברכת, או השיר מותר האלה שבאו עם הלוויתנים מסביב לספינה, זה לא משהו שכתוב בתוכנית, זה לא משהו שאתה יכול לצפות לו. ואתה נשאר פעור פה, מול פלאי הטבע האלה. איך תמיד אמרתי, אבא שלי היה אומר, כשהוא היה בא איתי לטיולים והיה רואה משהו יפה, אומר, השתבח שמו. אוקיי, אז תראה, יש לנו 2 שאלות ככה שאנשים שאלו, אנחנו, אם נצליח לקצר זה יהיה טוב, כי אנחנו באמת כבר גולשים לשעה מאוד מאוחרת. אז שאלה אחת היא, מה קורה, האם היה מאוד סוער עם מישהו שיש לו ככה מחלת ים, אם הוא יכול להצטרף לסוג כזה של מסע? והשאלה השנייה היא, מה הסיבה שבאזורים הכי קרים, הימים עשירים במזון? נהדר. ככה, לגבי הים, כמו שסיפרתי לכם בקמצ'טקה, אנחנו במקום היחידי שנמצאים בים פתוח, זה בין סיביר, 140 קילומטר בין סיביר לוורנגל. אז לפעמים הספינה קצת מטלטלת שם יותר, אבל הרבה פעמים, תלוי באיזה עונה נוסעים, גם זה הכל מכוסה בקרח ימי, אז קרח ימי גם כן מייצב, די מייצב ככה את העסק הזה. אז זה לא בעיה, זה כל השייט הזה, הוא יכול להיות חצי יום או משהו כזה, חצי יום, 3/4 יום, אז במקרה כזה, אם אתה מאוד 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 רגיש לטלטולים של ספינה, זה לא הגלים של אנטרקטיקה שהספינה עולה ויורדת כמו מכאן ועד הודעה חדשה. למרות שאני באחת הפעמים הייתי צריך לתת הרצאה בתנאים כאלה, וזה לא נעים. אבל כאן הייתי אומר, אתה הולך שוכב במיטה, עד יעבור זעם, וזה לא מחלה.
אתה שוכב במיטה, ברגע שאתה שוכב במיטה, כל העסק, כל העולם נראה אחרת. אפשר גם לקחת כל מיני תכשירים, יש רופא בספינה, אפשר לקחת תכשירים, גם כן מי שרגיש מאוד. אז באמת, אל תחסו שיקולים לראות פלא עולם כזה, או לא לראות רק בגלל זה שפעם נסעתם בים התיכון, והייתם באיזה לאב בוט כזה שקפצה למעלה ולמטה, אני יודע מה, ונשבעתם שלא תעלו יותר על ספינה. This is not the case, חבריה. זה לא כזה סיפור. רוב הזה ראיתם כל לאורך החוף של צ'וקוטקה, מיצרי ברינג, לאורך החוף של סיביר, אין, כל הסיבוב, רוב הסיבוב הוא מסביב לברנגל בכלל. אז זה לא ים פתוח ולא, זה לא אמור להיות בעיה גדולה, למרות שכמו בים, ים זה כמו בים, והוא יכול חצי יום או משהו כזה שהוא קצת יותר מתנדנד, זה הכל. לא, לא הייתי לוקח את זה בחשבון שיגרום לי לחשוב אם כדאי לי או לא כדאי לי להגיע לשם. אוקיי, והשאלה השנייה היא לגבי הים, האזורים הקרים, למה שם הים יותר עשיר במזון? תודה על השאלה הזאת. אני הסברתי את זה, כאן לא היה לי זמן, אם הייתי מסביר גם את הדברים האלה כאן, היינו מגיעים, לא יודע לאיפה. הסברתי את זה שכאשר יש קרח ימי, ככל שקרח הימי הוא עבה יותר, יש בו יותר חללים, ובתוך החללים האלה, באים הרבה מאוד יצורים שחיים בתוך החללים האלה. בים קר יש הרבה מאוד מינרלי מזון. עכשיו, שהקרח, למה יפן, דיברנו על זה על יד הוקיידו, אתם זוכרים, למה יפן היא עשירה כל כך בדגה? למה ים אוחוץ כל כך עשיר בדגה? למה כאן האזור הזה של מצרי ברין כל כך עשיר בדגה? כי הקרח הימי הזה, כאשר הוא נמס, אז הוא כל האלמנטים שהיו בו, הוא נמס ומפריש אותם למים. מפריש אותם למים, הרבה מאוד יצורים אוכלים את זה, וכמו חד גדיה, יצורים אחרים אוכלים אותם, ולכן יש עושר בלתי רגיל של דגה. הסברתי לכם בהרצאה של שפיצברגן, שלרוע המזל, בגלל החימום הגלובלי, אנחנו מקבלים פחות שלג, קרח רב שנתי ימי, אלא קרח חד שנתי. ובקרח חד שנתי, הרוחב שלו הוא מטר ומשהו, במקום שיש 3.5 מטר, עם המון חורים, עם המון חללים. ולכן, כתוצאה מזה גם, הפוריות של הים הזה הולכת ויורדת, גם בגלל הסיבה הזאת. אז בואו נתפלל, הטרחתי אתכם לראות את הגרפים שאני מראה בספינה על התקופה קרחונית ותקופה בין קרחונית. מי ייתן שאנחנו לא הולכים לתקופה של כבשן, אלא כמו שראיתם את הגרף עולה ויורד, שאנחנו בתקופה בין קרחונית, ואולי תהיה תקופה, עוד פעם נגיע לתקופה שנצטרך להשתמש במעילים האלה, הארקטים שלנו. אוקיי, תודה רבה. אז באמת יש כאן עוד שאלות מאוד מאוד מעניינות, אבל אנחנו מקוצר הזמן, אנחנו לא נוכל להמשיך ולענות עליהן. אם יש מישהו עוד שאלה, אמרתי לכם, אתם יכולים לרשום בצ'אט את המייל שלכם ואת השאלה, ופרופסור משה גם ישתדל לענות לכם עליה באופן אישי. אז אני רוצה ככה לסכם את השידור הזה, ולהודות לכם שהצטרפתם אלינו לעוד ערב ככה של הרצאות. וביום, בשבוע הבא אנחנו נפגשים ביום שני לסיפור אישי של נועה ולצר, זה נקרא הרצאת עיקרי פנטזיה אפריקאית, על סיפור שלה שהיא הייתה באפריקה וגרה שם ממש לא מעיניים של תייר, אלא מעיניים של מישהי שגרה שם והשתתפה שם בכל מיני מחקרים. וביום חמישי תהיה הרצאה משותפת של חגית גפן וחגית פרויד על נשים ברואנדה. אז אתם מוזמנים כמובן להצטרף גם בשבוע הבא. המון המון תודה לך, פרופסור משה אגמי, על ערב באמת מרתק וצילומים, באמת עוצרי נשימה על המראות האלה. אני התאהבתי בדובי הקוטב על הדוב הגדול והבייבי בר שקפץ ככה מקרחון לקרחון, זה היה פשוט יפהפה ומקסים. ידענו שיש לך טעם טוב. חיכיתי עד לסוף לראות את זה. אז תודה רבה חברים, שיהיה לנו ערב טוב, וסוף שבוע נעים. להתראות, להתראות. להתראות, להתראות, ביי ביי.